שלום וברכה לכם, ברוכים המצטרפים אלינו. אנחנו בתוכנית מיוחדת לכבוד ראש חודש אדר. לצידי נמצאת הרבנית צילי ענת הירש, ואנחנו נמצאות כאן עם פאנל של אורחות שיציגו לנו הרבה דברים שקשורים לשמחה של חודש אדר ולהתארגנות לקראת חג הפורים, שזה השיא של חודש אדר. את יודעת, הרבנית צילי ענת היקרה, מה שלומך קודם כל? ברוך השם, צילי היקרה, מה שלומך? ברוך השם, טוב להיות כאן איתך. את יודעת שחודש אדר זה חודש שבעצם אנחנו מצווים בו על השמחה. מי שנכנס אדר מרבין בשמחה. ונשאלת השאלה, מה יש לנו איזה כפתור, יש לנו איזשהו משהו שאנחנו יכולות ככה להפעיל פתאום ולהיכנס למוד של שמחה? אז אני בדקתי את העניין הזה. וגם בחשיבה שלי שככה עשיתי עם עצמי, הגעתי למסקנה שכן, יש לנו כפתור כזה. שמחה זה מצב תודעתי. וכמו שאומר הגאון הרב זמיר כהן שליטה, שבעצם בשמחה אותיות מחשבה. אם אנחנו רוצות להכניס את עצמנו למוד של שמחה, אם אנחנו רוצות להיות במצב הזה שהחיים שלנו הם שמחים, אנחנו צריכות להסתכל על החיים שלנו, לראות מה יש בהם ולהגיע למצב תודעתי של שמחה. ולמעשה אנחנו מצווים על זה, ואנחנו מחויבים בזה אפילו, בגלל שאנחנו יהודים. ומעצם היותנו יהודים, אנחנו נמצאים כל הזמן באיזשהו מסע. אנחנו נמצאים בדרך. מה זאת אומרת? זה כמו שאדם זוכה בפרס, בפרס הראשון בלוטו. כבר כשהוא בדרך, צוחק כל הדרך אל הבנק, הוא כבר צוחק. זאת אומרת, הוא לא מחכה רק שהוא יגיע לפרס, הוא כבר נכנס למצב הזה של זכיתי, אז אני כבר שמח. גם אם הוא נתקל באיזה מדרגה שבורה בדרך ומתגלט של האף, הוא לא כועס על אף אחד, הוא לא מתמרמר, הכל בסדר. הוא כבר הרי יודע שהוא הולך לזכות בפרס. ככה אנחנו כיהודים, אנחנו יודעים שכל מצווה ומצווה שאנחנו זוכים לה בעולם הזה, כל בעצם מעשה, חיוך, הערת פנים, כל דבר שאנחנו זוכים לו בעולם, הוא עם שכר לאין שיעור. אם באמת היינו יודעים ככה להעריך את זה מבפנים ולהיות בתודעה הזאת, האם משהו היה יכול להכיס אותנו? האם יש משהו שלא היינו שמחים, שהיה מבטל את השמחה שלנו אפילו לרגע? אז לכן אנחנו באמת מצווים לאמץ לעצמנו את המשקפיים האלה של ההסתכלות השמחה, החיובית, הטובה, המעצימה, ולראות כל צעד וצעד בחיים שלנו, במיוחד כשאנחנו בנתינה, כשאנחנו במצוות, לעלות למצב תודעתי של שמחה. ובחודש אדר, כן, אנחנו מגבירים את הווליום. אנחנו צריכים לעשות את זה עוד יותר ועוד יותר בכל יום ויום, כשהשיא שאנחנו מגיעים אליו זה בחג הפורים. כל יום יותר מראש חודש אדר, השיא זה בפורים, ובעזרת השם אנחנו נזכה ככה להמשיך לעצמנו שמחה לכל השנה כולה. אמן. ואנחנו נמצאות כאן עם רעות, שהיא מעצבת פירות, וככה מתמחת במגשים מעוצבים, ואנחנו נדבר גם על משלוחי מנות מעוצבים בפירות, נכון רעות? מה שלומך? ברוכה הבאה. בוקר טוב, קודם כל, כיף להיות פה. הכל בסדר, הכל טוב. אז אנחנו באמת נמצאות כאן עם מגשי פירות שהם מאוד מאוד מיוחדים, ככה קישטת לנו כבר את האולפן במעשה ידייך, ואני רוצה לפנות אלייך, הרבנית צילי ענת. יש לך איזה ככה משהו ככה להגיד לנו על חודש אדר, איך אנחנו פותחות אותו, על המעלה שלו, איך אנחנו בעצם מתייחסות לחודש אדר כנשים? בשמחה, קודם כל, באמת חודש אדר זה חודש מאוד מאוד מרגש, זה כיף. כאילו יש לנו כמו מין הזדמנות מהשמיים של עכשיו, תשמחי ואנחנו ניתן לך משמיים את כל העזרה בשביל המצווה הזאת, כי זה ממש מצוות היום. ואני חושבת שבאמת ככה חשבתי על זה, לפני שהגעתי ככה לתוכנית, ואמרתי, העניין הזה של ונהפוך הוא בפורים, העניין הזה של לשמוח, אפילו כשלפעמים הכל נראה הפוך. זה העניין, זה העניין. כאילו, איך הגאולה הזאת של ימי פורים הגיעה מתוך חושך כל כך גדול, וגם אנחנו לפעמים נמצאות במצב שאני אומרת, איך אני אשמח במצב הזה? כאילו, מה עובר עליי? כאילו, איזה קשיים. אנחנו אנשים בדור הזה שיש לנו את הגאולה מונחת על הכתפיים, אנחנו יודעות עם מה אנחנו מתמודדות, אם זה פרנסה, אם זה זוגיות, אם זה חינוך של הילדים, כאילו, מה לא? זאת אומרת, בכל החזיתות. בכל החזיתות. כאילו, איך אני אשמח? ולפעמים
את עושה השתדלות, את עושה מהלך, וזה נראה לך כאילו, את רק מתרחקת. הכל הולך הפוך. והעניין של פורים וחודש אדר הזה, ונהפוך הוא. הטבע שלנו, להסתכל על החסר. הטבע שלנו, זה להיכנס לעצמות. הטבע שלנו זה... אם משהו קורה, לא להגיד, וואי, איך זה, הכל יתהפך לטובה. אבל בואו נעשה ונהפוך הוא, ובכל זאת נשמח. אני זוכרת שפעם ככה שמעתי, משמעת, לא בגלל שזה וזה נשמח, אלא למרות כל מה שקורה לי, אני אשמח. יפה. המצווה הזאת, בחודש אדר, למרות כל מה שאת עוברת, תשמחי. יאללה, תפרגני לעצמך, תקני לך איזה בגד, תקני לך איזה תכשיט. תעשי משהו כיף. יש לך עכשיו הזדמנות מהשמיים, מבצע, אומרים לך, יאללה, לכי על כל הקופה של השמחה. אז זה ונהפוך הוא זה של חודש אדר. ממש. אז גם בתחום משלוחי המנות, אנחנו מרגישים שיש ונהפוכו, אנחנו עוברים לדברים שהם יותר בריאותיים, אנחנו הופכים משלוחי מנות במקום המתקים לפירות, פירות שהם בריאים, נכון רעות? נכון, עכשיו זה מאוד טרנדי, העניין הזה של הבריאות, מאוד מאוד חזק, גם ביום יום וגם בעיקר בחגים, שזה ככה אוהבים להביא שוקולדים וממתקים, ופירות תפס תאוצה מאוד מאוד גדולה בשנים האחרונות. אז לפני שאני מדבר על הקטע הזה של הבריאות, בואי תספרי לנו על עצמך, כמה שנים את עוסקת בתחום הזה של הפירות, איך הגעת לזה? אוקיי. אז שמי רעות, רעות יונה, אני מעצבת בפירות מיבנה, אני אמא לשניים, עוד אחד בדרך, ברוך השם. בתחום של הפירות אני 4 שנים אחרונות, אני כבר 20 שנה עצמאית, התחלתי במגשי רוח, היה בזה גם פירות, אבל זה לא היה מוצב, זה היה יותר חיתוכים פשוטים. ודווקא נמשכת לתחום הזה של הפירות? לא, זה מה שמצחיק. בהתחלה בכלל לא אהבתי פירות. הייתי עושה מגשי רוח, הייתי מבקשת משכנה או ממישהי שתבוא לעזור לי בחיתוכים של הפירות, כי זה הדבר שהכי לא אהבתי. מה זה, ונהפוך הוא ממש. ממש ונהפוך הוא, זה ממש היה נושא, הייתי אוהבת לאפות ואת כל הקטע של האוכל, וזה הייתי מאוד נהנית, ואת הפירות לא... ואז ביום הולדת של בעלי, לפני איזה 6 שנים, משהו כזה, הוא מאוד מאוד אוהב פירות, אז הוא ביקש שאני אעשה לו מגש, אמרתי לו, מה זה ביקש? כאילו, אמר לי, זה חוגה. ביקש שאני אעשה לו מגש פירות, ועשיתי לו כאילו בקטנה כזה ככה... לצאת ידי חובה, כי אנחנו הפכים, והתחתנו, אז ככה מגש פירות. אז דיברנו על שמחה, צריך לשמח את הבן זוג. יפה. ואמרתי לו, נעשה, ואז עשיתי, וכולם התלהבו, וקיבלתי מלא מחמאות, כאילו, לא ציפיתי... לא ציפיתי לכזה על פירות, וממש קיבלתי הרבה מחמאות, ואז הוא אמר לי, בוא, אולי תעשי לנו לסדר, אז זה משהו, כי התארחנו אצל משפחה מאוד גדולה, ועשיתי להם בר כזה ממש, משהו גדול, רציני, ואז גם פה קיבלתי מחמאות, מפה עד זה, ואז כאילו זה פשוט התגלגל, בא לי כאן, היה לי מתנה לקורס, אצל מישהי תותחית, אסתר סומך, ואצלה ככה התמקצעתי ולמדתי, וזהו, ומאז ההיסטוריה, רק אתם בזה. אתם מבינים אז מה קרה כאן? אז זה בעצם התחיל מאירוע אחד. עכשיו, אנחנו נמצאים בתקופה כזאת שבערך זה מתחיל בט"ו בשבט, כל שבועיים יש משהו, כל שבועיים יש משהו, ואת פשוט עלית על הגל הזה של ההזדמנות, ומשם הדרך החדשה שלך התחילה עם מגשי פירות. לגמרי. ואני רוצה לשאול אותך, באמת, איך אנחנו מגיעים למצב כזה של מגש פירות מעוצב, הכל נראה פרשי, טרי, הקליפה אפילו לא נשארת, את מוציאה מזה ממש את המיטב, זה דורש יד אומן. את יכולה גם להסביר למי שצופה בנו איך אנחנו מקבלים כזאת הוצאה? אני אתחיל בזה שאני דווקא לא מרגישה אומנית, כאילו, כרגע אולי קצת יותר, אבל בוא נגיד שלא ידעתי שאני יכולה להגיע לרמה כזאת. וזה גם לא התחיל ככה, מן הסתם, בהתחלה אתה חותך, ויוצא לך בסדר, יוצא לך חמוד, ולאט לאט אתה, עם הזמן והניסיון, אתה פשוט רוכש עוד כלים, ועוד חיתוך, ועוד לומד, איך שזה יישאר יותר יפה, איך שזה, לאט לאט עם הזמן, אתה לומד לעשות את זה באמת בצורה יותר טובה, וכל אחד יכול. זה ממש עניין של גם למידה קצת, וגם אימון, אבל כל אחד יכול, ממש כל אחד יכול. זה מעודד. כן, כי זה באמת כן, דבר כן, שהוא כן, כל כך מרעיב וכל כך מוסיף וגם כל בריאותי. אחד, כל אחד, זה כיף, זה כיף גדול, באמת. נורים יפה. על שמחה, זה נראה מרעיב לעין גם. זה נורא כיף לעבוד עם פירות, וזה
כמו שאת אומרת, זה בריא, והילדים, את יודעת, כל היום סביבם פירות, גם על השולחן וזה, כל היום באים ואוכלים. אז אנחנו תכף גם נרצה שתראי לנו ותדגימי לנו ממש, שיש, הכנו לך ככה עמדה, שאנחנו נוכל לראות במוחשיות איך את עושה את זה. הרבנית, אני רוצה לשאול אותך, הרבנית ענת היקרה, אנחנו יכולים לצאת ידי חובה במשלוח מנות שהוא עשוי ממגש פירות? בוודאי, איזו שאלה, זה ממש מעודר, אני הייתי מזמינה כבר כזה. בוודאי. רמז, כן. בוודאי, אני חושבת שזה ממש מן המובחר, כמו שאת אומרת, במיוחד שזה ככה מונע, אני ככה לפני פורים תמיד אומרת, יואו, כל הממתקים, איך להתמודד עם זה? זה כזה מעודר, זה פירות ארץ ישראל, זה כל כך בריא, זה כל כך פרש, זה כל כך מדהים. כיף להגיש את זה גם. אני אומרת, בואו נחליף, חבר'ה, את הבונבוניירות ואת השוקולדים, בקצת בריאות, בקצת פירות שנשתבחה בהם ארץ ישראל, זה מדהים. וגם שנשתבחה בהם, את יודעת, כל האזור מהמיטב. אז באמת, אנחנו מדברים כאן על פורים, על ההכנה לפורים, על המגשים לפורים, ויש לנו בעצם את ראש חודש אדר, שהוא כבר כאן. ומשנכנס אדר, דיברנו על זה מרבים בשמחה. אמר מי שאמר, ילדים זו שמחה, ילדים זו ברכה. אלא שהשנה על השמחה הזאת אופפת גם דאגה גדולה. ואני אסביר למה אני מתכוונת. בימים הללו נכנסה לתוקף תקנה חדשה של שר הבריאות הקודם. תקנה שמבטלת באופן מוחלט כל ועדה שמטרתה לאשר ביצוע הפלה או לא. אורוביץ אמר, ביטלנו את החוזר המגוחך הזה, לא עוד. רוצה להפיל? תפילי. כך שר הבריאות הקודם, תפילי. זה מחריד ומצמרר, כאילו מדברים כאן על שקית אשפה שמורידים לפח. בכלילות איומה, מסתכל השר לשעבר על רצח תינוק שאין לו יכולת אפילו לבקש להישאר בחיים. מחלקת אימא של הידברות שמיום הקמתה זכתה להציל, שימו לב, למעלה מ-9,000 תינוקות שהיו מיועדים להפלה. המחלקה לקחה על עצמה את כל הסיוע הנפשי והכלכלי, את כל המעטפת שאישה במצב כזה צריכה, וכך נמנעו הפלות רבות. כל הצלה כזאת עולה כסף רב, והיום היא מתקרב אלינו יום הפורים. לכם יש את האפשרות לקיים את המצווה הזאת, בה אנו מחויבים לקיים לפני הפורים. המצווה היא זכר למחצית השקל שאתם מקיימים, וזה בבחינת נפש תחת נפש. אתם מצילים נפש של עובר, הקדוש ברוך הוא יציל את נפשכם ואת נפשי כל יקיריכם שאתם תורמים בעבורם. צופים יקרים, כל מי שיעביר זכר למחצית השקל, למחלקת אימא של הידברות, שליח שלנו, יתפלל עליכם ביום הפורים, בקבר מרדכי ואסתר באיראן, ויעתיר עבורכם לישועה שאתם צריכים. יום הפורים ידוע במעלתו ובקדושתו, והוא בבחינת כל הפושט יד נותנים לו. ביום הזה תוכלו לזכות לישועה מיוחדת, בפרט שהתפילה מתקיימת על ציונם של מרדכי ואסתר, שעל ידם נעשה הנס. אתם יכולים לראות כעת על המסך את הציון של מרדכי ואסתר באיראן. על הציון הזה אתם יתפללו עליכם ואתם תוכלו לזכות לנס הפרטי שלכם. בנוסף לכך, אתם תקבלו זכות בספר תורה שנכתב בימים אלו. אתם יכולים עכשיו לקיים את המצווה בהידור. הרימו את הטלפון כעת וחייגו ויהיו שותפים עם מאות זכר למחצית השקל בהצלת נפשות של מחלקת אימא. 073-222-1212. מי לא היה רוצה שיתפללו עליו בציון של מרדכי ואסתר באיראן? 073-222-1212. אתם יכולים לראות, הציון הזה הוא בעצם ציון שהתגלה, וממש במסירות נפש, השליח שלנו יגיע לשם ויתפלל עליכם, לישועה שלכם. 073-222-1212. הרבנית, מי לא היה רוצה כזאת, לזכות לכזאת תפילה, לכזאת ישועה? מי לא צריך היום ישועה? וואו, זה כל כך מרגש אותי. את יודעת, אני בחוגי בית, כל פעם שאני מדברת על מחלקת אימא, אני ישר עולות לי דמעות. הנושא הזה כל כך קרוב לליבנו. העניין הזה של הצלת חיים,
זה ממש, איזה זכות, איזה זכות אדירה, מי לא ירצה לזכות בזכות הזאת של הצלת חיי אדם, כל מי שהציל נפש בישראל, כאילו קיים עולם מלא, זה פשוט מדהים, ובימי פורים, המחצית השקל הזה היה דבר שהוא היה חובה על כל אחד מישראל, בגלל זה נפסק סכום לא גדול, כדי שכל אחד ואחד יהיה לו חלק במצווה הזאת. שלכולנו תהיה הזכות בהצלה הזאת, אז גם אתם יכולים לחייג עכשיו, הצלת נפשות, מחלקת אימא, אימא מצילה אותי, 073-222-1212, בחיוג למספר הזה, אתם זוכים בנפש תחת נפש, 073-222-1212, חיוג אחד וזכות כל כך עצומה וגדולה. אז באמת, אנחנו רוצים שכל אחד ואחד מכם יזכה לזכות המיוחדת הזאת, בהצלת נפשות, נפש תחת נפש, 073-222-1212. אז באמת אנחנו רוצים עכשיו שרעות תזכה אותנו לראות בהדגמה מוחשית איך אנחנו יוצרות מגש כזה, ותשתדלי בבקשה להתחשב גם בנשים שלא ככה כמוני, שלא רגילות כל היום לעשות חיתוכים ובאמת רוצות לרצות את הבעל. תשמעי, היא עשתה איזושהי פעולה, כן? אמרה, יאללה, אני פירות לא כזה מתחברת, ונהיה לה מזה עסק, אז כדאי לכם. תראי איזה מדהים, איך את באת לשמח את בעלך, ואת קיבלת כזאת שמחה וסיפוק מזה, שדוח מחמאות, ואמרו לך, וואו, איזה מדהים. תקשיב, זה באמת, זה מרגש. זה כיף גדול, אז תראי לאן זה הגיע. אז תשימו לב להדגמה שעכשיו רעות עושה עם הפירות, לכו תדעו לאן זה יעיף אתכם. את עושה צלחת פירות, פותחת עסק, והנה את פה בערוץ הידברות, מדגימה מה זה חיתוכי, מה יש לך שמה? מלון. נתחיל במלון. אני אתחיל בזה שהולכים לחנות ובוחרים מה שאוהבים, לא חייב את כל הסוגים, יש היום שפע אדיר. עכשיו, אני משתדלת במגשים שלי לעשות כמה שיותר סוגים, כדי שזה יהיה מגוון צבעים, מגוון פירות, גם מבחינתם. יש לך סכין מיוחדת שאת משתמשת בה? הסכין הראשית והעיקרית שלי זאת פשוט סכין מסור. סכין שוחט רגילה, משהו התקדמתי. לא חייב כזה גודל, זה פשוט, זה בעיקר נוח לאבטיח, שאתה לא צריך, אתה יודעת, להסתבך עם הגודל, אבל גם סכין רגילה עושה את עושה עבודה. אז בואי תראי לנו איך את עושה את זה. אני מתחילה להוריד את הקצוות. זה למתקדמים עם הקצוות. אני גם יוצרת פרחים, אפשר לראות במגע שהבאתי. אז אני לא זורקת. זה עוד דבר חשוב, לנצל כל דבר. את לא עכשיו לוקחת את זה וזורקת. נכון. מה שנקרא, שמה בצד, נשתמש בהמשך. כמעט ואין בלי. הבלי המעט מעט בלי שיש, או הולך לשייקים, או שהילדים מנשנשים. אין כמעט. משתלם, אמרנו. אין כמעט בלי. טוב, אני באמת לא רוצה להראות חיתוכים מסובכים, אני רק רוצה להראות איך לסדר בצורה פשוטה, שזה יהיה גם נראה טוב וגם אסתטי למקבל. לעניין המלונים, כרגע אני לא יורד את הקליפה, כדי לא להסתבך. אפשר להוריד קליפה ואפשר גם לא, כי זה נורא נוח להחזיק. הקליפה נותנת לזה יותר יציבות, בוא נגיד ככה. היא גם נותנת לזה יציבות. אני יכולה לשים פה פסולת קצת, נשים פה מגש. היא נותנת לזה יציבות, וזה גם נוח להחזיק. שוב, אני משתדלת שלא יהיה קליפה, אבל כרגע אני לא רוצה לסבך את מי שלא מתעסק עם פירות כל יום. כן, אני מסתכלת ואני מעריכה את ההתחשבות. וזה גם אסתטי וגם יפה. לקחתי לי רבע מלון. מה שחשוב בעיקר, לפרוס אחיד. לא פרוסה אחת טבע, פרוסה אחת דקה. להשתדל כמה שאפשר, לא עכשיו צריך להיות סרגל. כן, האחידות היא מאוד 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 חשובה, והמראה בסוף של המגש הוא מאוד מאוד יפה, בזכות האחידות הזו. אז אני פשוט חותכת לפרוסות. אתם יודעות שגם לעניין מחצית השקל, היא מזכירה לי פה במילה אחידות, יש את העניין של האחדות. הרי למה אנחנו נמנעים מלמנות את עם ישראל כל אחד בפני עצמו?
כי אנחנו מכלול, אנחנו רקמה אנושית אחת. ברגע שאנחנו מונים אחד אחד, פתאום אנחנו עלולים לגלות שזה לא כל כך צדיק, זה הוא עלול להתחייב באיזשהו משהו שהוא עשה. אבל ברגע שאנחנו מונים בכללות, באחידות, כמו שאמרת, אז התמונה היא נראית הרבה הרבה יותר טוב. כשיש אחידות, אז בעצם אנחנו לא מפרידים אחד מהשני, והכוח שלנו זה באחדותנו. אז תראו, זה בא לידי ביטוי גם בפירות. מסתדר לך, רעות? כן, כן. אני אתחיל, אני אגיד גם עוד דבר חשוב. כן. לפני שאני מניחה במגש, כדאי לשים איזושהי מגבת או איזשהו נייר סופג, להניח את הפירות על הנייר לפני שאנחנו שמים במגש. אוקיי. ככה זה סופג את כל המיצים שיוצאים לנו במהלך החיתוך, וזה מונע מהמגש להיות עם שלולית של מיצי פירות שמאוד מאוד משפיע על הטעם של שאר הפירות. אוקיי, אז יש לנו את הטיפ הראשון, זה בעצם לחתוך בצורה אחידה. הטיפ השני, לשים על מצע שככה סופג את כל הנוזלים עוד לפני שאנחנו מעצבות את המגש. נכון מאוד. ויש לי שאלה נוספת. נכון, יש את כל הפרחים האלה שיוצרים אותם, פתאום את רואה קיווי, הופך לך לצורה של פרח סימטרי כזה וזיגזגים. זה משהו שאת תוכלי להראות לנו? אני יכולה להראות. בקיווי זה באמת אפשרי, עם סכין רגילה. צריך פשוט שתהיה לכם סכין עם שפיץ, שזה גם בדרך כלל יש בכל בית. את יכולה להראות לנו את הסכין? אוקיי. פשוט זה לא חייב דווקא סכינים כאלה, אפשר גם בסכינים ביתיות. שתהיה מחודדת, אם הבנתי. כן, עם שפיץ. זה מה שכדי בשביל ליצור פרח. מקיווי צריך שפיץ. שוב, זה גם מעניין שקצת אימון ויש גם כלים מיוחדים, אבל כן ניתן לעשות. פשוט נכנסים לאמצע הקיווי ויוצרים זיגזג. נכנסים מלמעלה, יוצרים משולש ראשון, משתדלים להיכנס עם הסכין עד אמצע הקיווי, ופשוט הולכים בזיגזג סביב הקיווי. יש המון המון סוגים של פרחים והמון סוגים של עלים, אבל זה עניין שכבר מי שרוצה ממש ככה להשקיע וללמוד, זה כיף גדול ואני ממליצה. אבל מי שרוצה ככה בבית בשביל הכיף, אז פשוט להתנסות ולנסות ליצור בעצמו כל מיני... כמובן שכדאי לעבוד על הקרש, אני פשוט רוצה שתראו. כן, רק גם בזהירות על האצבעות, ובזמן ראות שאת ככה עושה לנו פרח אומנותי, אני רוצה לשאול אותך הרבנית צילי ענת. כן, נראה. הנושא הזה של משלוח מנות, כתוב משלוח מנות איש לרעהו. איפה אנחנו כנשים נכנסות לזה? אנחנו מצוות גם כנשים על משלוחי מנות בעצם? בהחלט שכן, אנחנו מצוות גם לתת משלוח מנות. ואני חושבת שבאמת, אני רואה שבעם ישראל יש כל כך הרבה יופי, שאני תמיד רואה שנותנים משלוח מנות, גם לאנשים ככה, שבדרך כלל אנחנו לא בקשר איתם, אולי איזה שכנה שאת לא בקשר איתה, אני זוכרת תמיד הילדים שלי היו מביאים למאבטח בכניסה לבית הספר. איזה חשיבה. זה כל כך יפה, או לשרת, או לאנשים שככה הם לפעמים קצת שקופים, אז בואו ניתן להם משלוח מנות, לשמח את הלב שלהם, כמובן לחברות, לשכנים, למשפחה, זה ככה מובן מאליו, אבל ככה בואו נחשב על עוד איזה מישהו ככה שנוכל לשמח אותו. וכמו שאמרנו על העניין של השמחה, שהקדוש ברוך הוא אומר, כשאתה משמח את שלי, אני משמח את שלך. אנחנו נשמח את הילדים של הקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא ישמח אותנו, הילדים שלו. אז לשמח גם את השקופים, ובאמת כשאנחנו מדברים על לשמח, וכשאנחנו מדברים על השקופים, הצלת נפשות, הצלה של עוברים, שהם באמת כביכול שקופים, אבל כל נפש כזאת זה עולם ומלואו. אנחנו רוצים להזכיר לכם את הטלפון, הצלת נפשות, מחלקת אימא, אמא מצילה אותי, 073-222-1212, ואתם זוכים בכופר נפש, זכר למחצית השקל, לקיים את המצווה הזאת בימים האלה, בהידור רב, עוד לפני פורים, כי אנחנו בעצם מקדימים את השקלים שאנחנו נותנים למחצית השקל, אנחנו מקדימים לשקלים ששקל אותם המן האגגי, שרצה בעצם להשמיד את כל עם ישראל, חס ושלום. אז ב-073-222-1212, הצלת נפשות של מחלקת אימא.
הרימו טלפון ויהיו שותפים בהידור רב. ובאפרופו הידור, אנחנו רואים כאן את הדברים המהודרים שרעות עושה כאן. אז רעות, אנחנו בעצם כאן עוסקים בככה פירות, ואין מה לעשות, אנחנו כולנו מודעים היום ליוקר המחיה, שאין תחום כמעט שזה מדלג עליו. אז זה עסק יקר, הנושא הזה של להזמין לשלוח מנות בפירות, או בכלל לעשות את זה מפירות? הפירות היום באמת מאוד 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 יקרים. כעסק אני כמובן רואה את ההוצאות הרבות שנדרש לכל מגש. לא כל אחד יכול להרשות לעצמו לקנות מגש פירות, אבל להכין מגש פירות לא יוצא מאוד מאוד יקר. אם אתה משלב גם את הפירות היותר פשוטים, אם זה פרומלית ועם תפוז ועם תפוח, אפשר קצת ככה להיעדר באננס וענבים שנותנים ותותים, שנותנים המון צבע ויופי, אבל אפשר להגיע, אם אתה עושה לבד, אתה יכול לעשות מגש פירות בסכומים לחלוטין הגיוניים. את אומרת לשלב, בין הסוגים היותר... כן, בין היותר יקרים ליותר זולים. אננס, למשל, זה, אני חושבת, קונה את זה, את מקבלת את זה ארוז, כאילו עם ברינקס, את יוצאת מהחנות פירות, זה משהו שהיום הוא כבר לא מחיר שווה לכל נפש. נכון, נכון. נכון, האמת שהפירות באמת לא זולים, אבל אם אתה עושה לבד בבית, אתה מן הסתם חוסך הרבה מאוד מהכסף שלך. מי שממש רוצה לעשות לעצמו ככה מגש ואין לו כוח להתאמץ בסידור ובעיצוב, אז פשוט שתקשר אליי. אז אני פשוט, להתקשר אליי זה הכי קל והכי מעולה. תגידי, אני רוצה לשאול אותך, איך את מספיקה? עכשיו, הכל נראה כל כך יפה, אסתטי, טרי. אני גם חייבת אחר כך שתסבירי לי מה עושים עם תפוחים שלא ישחירו. Okay. אני חייבת להגיד את זה כדי שלא נשכח. אבל איך את מספיקה? עכשיו יש לך, לא יודעת מה, 80, 8,000 הזמנות. איך את מספיקה עכשיו לחתוך הכל, שהכל יגיע, שהכל יהיה ככה... עכשיו חתכתי את זה. זה אחד החסרונות בעסק של פירות, שהכל באמת צריך להיות באותו יום. אתה לא יכול לעשות את זה לילה מראש, אתה לא יכול לעשות שלושה ימים קודם לעשות הכנות. וואו. אין, זה צריך באותו יום, אתה מוגבל. אם יש אובר הזמנות, אתה כמובן לוקח עזרה אם צריך, ואתה משתדל לעשות כאילו את הסדר יום שלך. מי שהזמין ל-8-9 בבוקר, אז אתה קם מאוד, מאוד מאוד מוקדם בבוקר כדי להספיק. מי שאחר כך מקבל... את מוותרת על שנת לילה, ואז כאילו ככה הכל תרים בבוקר. אני מוותרת הרבה מאוד פעמים על שנת לילה, כי אין ברירה. ותפוח לסיום, יש לנו איך לגרום לתפוח לא להשחיר? בהחלט. או שאת שמה אותו ככה שלם, ושלום לא, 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 ישראל בהחלט, תלפוח. איזה תפוח מדהים. כן, של ממש כמו שלגיה. אני חושבת על שלגיה. פשוט לוקחים או מים בטעמים, או מיץ תפוזים, או מים עם קצת לימון. טובלים את התפוח שכבר חתכנו אותו, נשמר נהדר, אם רוצים לשמור לאורך זמן, אז כמובן לעטוף בניילון נצמד, אבל yeah, אם yeah. אתה טובל אותו באיזשהו חומצה כלשהי, ובמיצים יש חומצה, זה שומר על הצבע שלו, שלא ישחיר, ו... מהמם, רעות, את כל כך ככה הוספת לנו צבע ושמחה לתוכנית שלנו, ואנחנו מודים לך מאוד, ושיהיה לך רעות שמח עם מלא משלוחי מנות טריים ורעננים. אנחנו ממש מודות לך בשלב הזה, רעות. תודה רבה. ואנחנו רוצות באמת לדבר על מחלקת אימא של הידברות, שמיום הקמתה זכתה להציל למעלה מ-9,000 תינוקות שהיו מיועדים להפלה. 9,000 עולם ומלואו. מחלקת אימא לקחה על עצמה את כל הסיוע הנפשי והכלכלי, וכך נמנעו הפלות רבות. כל הצלה כזאת עולה כסף רב. תחשבו על המעטפת שאנחנו צריכים בעצם לקחת אישה עם תינוק, עם כל מה שמשתמע לכך, ובעצם לעזור לה ולסייע לה עם כל מה שהיא צריכה, כל המעטפת הכלכלית, הנפשית. נשים הרי לא עושות את זה בקלות ראש. לא באמת עכשיו אישה רוצה לוותר על מתנה כזאת שהיא זכתה לה, על חיים חדשים שבאים לעולם. וזה דבר שאנחנו במחלקת אימא עוזרים למנוע אותו. יום פורים מתקרב. לכם יש את הזכות
ואת האפשרות לקיים את המצווה הזאת בהידור רב. אנחנו מחויבים לקיים את הנושא הזה של זכר למחצית השקל לפני פורים, להקדים את השקלים שלנו, השקלים של המצווה, להקדים אותם לשקלים של אמן בן עמדת האגגי, שרצה בעצם למחוק את עם ישראל. אז בזה שאתם מקיימים את זכר למחצית השקל ותורמים למחלקת אימא, זה בבחינת נפש תחת נפש. אתם מצילים נפש של עובר, הקדוש ברוך הוא יציל את נפשכם, ומי בימינו לא צריך הצלה, לא צריך ישועה. צופים יקרים, כל מי שמעביר את הזכר למחצית השקל, למחלקת אימא של הידברות, שליח שלנו יתפלל עליכם ביום הפורים, בקבר מרדכי ואסתר באיראן. אתם יכולים לראות את זה כעת על המסך. זה הציון של מרדכי ואסתר, שבעצם הם גלגלו את הישועה. הם, כל הפורים נסף בעצם על ידם. אז כל הישועות שאתם צריכים, מי לא צריך? לפחות ישועה אחת. ביום פורים, שידוע שהמעלה שלו והקדושה של היום הזה, בבחינת כל הפושט יד נותנים לו, ביום הזה אתם תוכלו לזכות לישועה מיוחדת, בפרט שהתפילה מתקיימת על ציונם של מרדכי ואסתר. אז אתם מוזמנים להרים טלפון עכשיו, ולקבל גם זכות על ספר תורה שנכתב בימים אלו, ב-073-222-1212. אתם זוכים לזכר למחצית השקל, אתם זוכים להצלת נפשות, בעזרת מחלקת אימא, שהם השליחים הנאמנים לקיים את המצווה הזאת, 073-222-1212, תפילה על ציונם של הצדיקים, מרדכי ואסתר, כל הנס של פורים, כל ונהפוך הוא הזה שהתגלגל על ידם, אתם תוכלו לזכות לזה גם בחיים הפרטיים שלכם. 073-222-1212, ותזכו גם אתם לבנהפוך הוא הפרטי שלכם בעזרת השם. ואם כבר אנחנו מדברים על אימא ועל מחלקת אימא, אז מה יותר מתאים משיר על אימא? בזמן שאתם מתקשרים, בזמן שאתם מחייגים למוקד שלנו, ל-073-222-1212, אנחנו נשמע כמה צלילים של חנן בן ארי ששר על אימא. בבקשה. ששרת לי פעם שירת מתנגן בלב מזכיר דברים משם שם אל מול אותו הים כשהחולות היו לי בית והרוחות לחשו לי שאני לא לבד ואת החזקת לי את היד אמרת בטל השמיים הבטחת שיום יבוא ועוד נשוב לשם שיר הזיכרונות הצורפים את המוח אהבה לא ניצחה גם לא הרוח אם האם הייתי אחורה המזרח ולא לימור לב נבגד הוא לא נותן לי לנטוח רק הניגון עוד נותן את הכוח חנן בן ארי המלך ושוב אותו ניגון בכל שנה בקיץ בחממות גדלים פרחים קטומים כמו ארץ הילדים פרחו לאט, כמעט כולם הקימו בית, רק השמות של הרחובות זוכרים מה שנגנז. זוכרת שרנו מול אחד,
אם אשכחך ירושלים, יום יעבור ועוד נשוב לך. אמא, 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 אם הייתי אחורה לאפן את הגגוע, זיכרונות עוד צרפים את המוח, אהבה לא ניצרה גם לא הרוח. אמא, אמא, הייתי אחורה להאמין לך ולא לברוח, הלב נבגד הוא לא נותן לי לבטוח, רק הניגון עוד נותן את הכל. זיכרונות עוד צורפים את המוח, גם לרוח. אמא, אמא, הייתי יכול רק זיכרונות עוד צורפים את המוח, רק הניגון עוד נותן את הכל. שוב לשם, עוד נשוב לשם, חזרנו אליכם, אנחנו כאן בתוכנית מיוחדת, באולפני הידברות, תוכנית לכבוד ראש חודש אדר ולכבוד פורים בכלל. אני רוצה לשתף אתכם שאנחנו כאן בהידברות, בעשייה ובפעילות חשובה כל כך, במחלקת אימא. מחלקה שנקראת בעצם אימא מצילה אותי. מחלקה שחרתה על דגלה, ובעצם כל העשייה שלה וכל הפעילות שלה, היא בעצם הצלת נפשות, הצלת נפשות של עוברים, שאין להם בעצם את היכולת לבוא ולהגיד, אימא, אני רוצה לחיות, אני ראוי לחיים האלה. כל עובר כזה. עד היום מחלקת אימא הצילה למעלה מ-9,000 תינוקות שהיו מיועדים להפלה. המחלקה הזאת היא עושה עבודת קודש, ועכשיו שאנחנו נמצאים בימים האלה, שאנחנו מכריזים על השקלים, זה הימים שבעצם נותנים זכר למחצית השקל. אנחנו מקדימים את השקלים שלנו לשקלים של המן הרשע שבעצם רצה להשמיד את עם ישראל. תראו איך הדבר הזה, זה כנגד זה עשה אלוקים. כשאתם בעצם מחייגים ל-073-222-1212, ואתם מצילים עוד עובר, שיכול להיות גם אחד מגדולי הדור הבא, אתם בעצם הופכים להיות שותפים למחלקה, שהיא בעצם לב ליבו של העם היהודי. וזה בעצם נקרא כופר נפש, נפש תחת נפש. אתם זוכים להציל עובר, והקדוש ברוך הוא יציל אתכם מכל גזרות קשות ורעות. רבי חיים מפלאג'י אומר שבעצם כל מי שזוכה לתת את מחצית השקל למען מטרה שהיא כזאת נעלה, אז מובטח לו שהוא בן העולם הבא. מובטח לו שינצל מכל גזרות קשות ורעות, הוא ובני ביתו, וגם אם חס ושלום כבר נגזרה הגזרה, בכוחה של המצווה הזאת לבטל גזרות מעליו ומעל בני ביתו. מובטח לו שלא יחסר לו, לא יהיה לו חסרון כיס כל השנה. תראו איזה מעטפת של הבטחות בזכות מצווה אחת כל כך כל כך חשובה. ב-073-222-1212 אתם זוכים לקחת שותפות במעטפת הזאת של אימא שמגיעה ורוצה להציל את העובר שלה. ובעצם יש לנו את כל המעטפת של מה שאישה צריכה לדאוג לה, לדאוג לתינוק שלה. הרבה פעמים זה מדובר גם בטיפול שהוא גם נפשי, ולא רק לצרכים הפיזיים. כל סל כזה, העלויות שלו הן מאוד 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 גבוהות. חייגו עכשיו ותהיו שותפים בהידור רב למצווה הזאת, בזכות זכר למחצית השקל. 073-222-1212. ואני רוצה להגיד שלום לאורחת הבאה שלנו, הזמרת ריקה רזאל, שלום וברכה. שלום, בוקר טוב, צהריים טובים, איזה כיף להיות פה, תודה רבה. ריקה רזאל. רזאל. זה נשמע, את
יותר גבוה. נכון. היום אני כבר ונלואן, האמת. רזל, אני מבית, אני אחות של יונתן רזל, אהרון רזל, אבל היום אני גם כבר ונלואן. אז יש שם במה ושם פרטי. אז אנחנו נדבק עם השם במה, רזל. רזל, הסוד השם. ואנחנו רוצים באמת לשמוע בית כזה אומנותי, ירושלמי, שורשי וכל כך מיוחד. תספרי לנו, איך זה לגדול באווירה כזאת אומנותית? ברוך השם, גדלנו באווירה מאוד מאוד, באמת המון מוזיקה, המון המשטר, זה לא שזה הרבה פעמים שואלים אותי איך זה שכולכם יצאתם מוזיקאים, כאילו שיצאנו ככה עם כינור מהבטן ככה עמי. זה נשמע. אבל זה לא, זה לא. יש הרבה עבודה מאומצת מאחורי הדבר הזה, לקום בשבע חברים, אין, את יודעת, חייבים לנגן, זה לא היה כזה, בא לך לנגן ריקה, אין, זה לא היה שאלה, את חייבת לנגן, את חייבת את זה, זוכרת שפעם באתי לאבא שלי וכזה, אבא די, לא בא לי כבר לנגן חליל, הוא כזה ריקה, את עושה את זה מקסים, תמשיכי את עושה את זה מדהים, כאילו גם עודד, בידוד, לא, גם בידוד. עודד, אבל גם היה זה לא זה היה שאלה, לא, גם קיצור, זה היה, כאילו רוצה ארוחת בוקר, נגני לי משהו. בדיוק. המקל והגזר, היה לנו כזה מעל הפסנתר, קערה כזו מלא מלא כסף, כל מיני מטבעות, והיינו מנגנים ויכולים לקחת 10 שקל, 15 שקל, כל פעם, תלוי כמה היינו מנגנים. אבל נשארתם לאהוב את זה, למרות ה... כן, איכשהו זה מאוד הושרש בנו, גם סבא שלי היה צ'לן, מפורסם, הוא הגיע מהולנד, אתם יודעים, אחרי מלחמת העולם השנייה, הוא היה ניצול שואה, סבא שלי וסבתא הוחבאו בעליית גג כזו קטנה בזמן השואה. סיפורים מטורפים, כאילו אי אפשר להאמין שזה היה עכשיו, לפני 70 שנה. ולפני שהוא עלה לארץ, אז המלכה מהולנד אמרה לו, בוא תישאר, תלמד את הבנות שלי, הנסיכות שלו, והוא אמר לו, אני ציוני, אני רוצה לעלות לארץ. וויתר על משרה מאוד מכובדת. וכאן אנחנו נמצאים היום, והוא ככה בנת המשפחה שלו בירושלים, בארץ ישראל, ואנחנו מאוד מאוד שמחים על זה. הרבנית ציווי ענת היקרה, ניגון, שתכף אנחנו נמשיך להרחיב בעניין הזה עם הזמרת ריקה רזל, דבר מאוד מאוד גבוה, הנושא של ניגון, של מוזיקה, של שמחה, איך אנחנו בעצם משלבים את זה, מביאים את זה לידי ביטוי בחיי היומיום שלנו? איך זה קשור לנו ככה לחג הפורים? אז קודם כל, זו זכות פה להיות עם ריקה, ובאמת ככה, אנחנו גם מכירות גם מעולם המוזיקה. באמת אני חושבת שהמוזיקה, יש לה איזושהי יכולת להקפיץ אותנו ממקום אחד בנפש למקום אחר, בלי תיווך באמצע. זאת אומרת, את שומעת איזה שיר, ואת יכולה לרגע פשוט לשכוח מהכל ולהתרגש. את יכולה לשכוח מהכל ולשמוח, וזה המעלה של המוזיקה, שהיא משהו כל כך גבוה, יכולה להעביר אותנו מ-state of mind, state of mind, באיזה תו, באיזה משהו שהוא מדבר על הנשמה שלנו. אני יכול גם לקחת אותך שנים אחורה, בשנייה אחת אתה שומע איזה שיר ששמעת בגיל 12, וברגע אחד אתה נמצא שם בתוך המקום הזה, זה מדהים. ממש, ממש. גם את יודעת, אני שמעתי מחקרים שממש אנשים, אפילו שיש להם בעיות של דמנציה וכלב, משמיעים להם מוזיקה, זה ממש מחיה את התאים האלה במוח. זה פשוט מדהים, איזה דבר ענק זה מוזיקה. אז אנחנו אנשים, זה כל כך קל, אם אנחנו עכשיו צריכות להכין ושלוחם ענת לחתוך פירות, כמו שהיה פה וזה, ולא בא לנו כל כך, כאילו, יותר בא להישאר במיטה, להתקרבל, או לראות איזה, לא יודעת, לקרוא איזה ספר, או לראות ערוץ הידברות עם צילה, אבל את שמה איזה מוזיקה ככה, איזה שיר ככה טוב כזה, מקפיץ, שיר כזה של אמונה, שיר שנותן לך כוחות, זה מרים, זה מרים, אני מה לעשות, אצלנו בערב שבת, אם אני לא אהיה מוזיקה, אני אומרת לכולם, חבר'ה, עכשיו אתם תשמעו את המוזיקה, זה מרים את שאני אוהבת, כי אחרת לא יהיה פה אוכל. יפה, אז באמת, על ידי המוזיקה, על ידי החיבור הזה לניגון, אנחנו מקבלות אנרגיות חדשות, ואנחנו יוצרות לעצמנו את המצב רוח שאנחנו רוצות להגיע אליו, ואני רוצה לשאול אותך, ריקה, אני מבינה ש... יצא, עומד לצאת סינגל חדש שלך, כן, עם כן. דין דין דביב, שהוא נכון. גם קשור לפורים. תספרי נכון. לנו על זה. אז השיר הזה נקרא, תגיד לי אבא, והוא מדבר על אמונה, הוא אומר, תגיד לי שאתה עמדי, בצלחה אלך לעולם, תגיד לי שאתה איתי תמיד, ויש סדר בעולם. וגם, לא משנה, קיצור... למה, איזה מילים, איזה... ממש, מילים ככה... וגם כשאני הולכת על גשר, אמונה. שלא את פחד כלל, תגיד לי שאתה שומר עליי, ואף פעם לא תחדל. תגיד לי, אבא, שאתה אוהב אותי, שאתה שומר עליי, שאני אף פעם לא אדאג, שאני אף פעם לא אהיה לבד.
קיצור, זה שיר באמת עם הרבה אמונה. מהמם. שלא אתפחד כלל. וזה חברת ביחד עם דין דין דביב, נכון? אני כתבתי את השיר, ואז אנחנו שרות אותו ביחד בביצוע. ודין דין היא אישה שאני מאוד מאוד אוהבת, מאוד מאוד מעריכה. ואנחנו מדברות גם הרבה על אמונה ביחד, ועברתי שנה קצת מטלטלת במישור האישי, העסקי שלנו, יש לנו מסעדה וחברים, קיצור, המון טלטלה, ממש הרגשתי כאילו משכו מתחת לרגליים שלי את השטיח, וממש תקופה כזאת היא אינטנסיבית מאוד, וכל מה שהחזיק אותי בזמן הזה זה אמונה, ופשוט הרגשתי, זה היה מדהים, כאילו להרגיש, מאוד מאוד התחזקתי בזמן הזה, בתחושה של השם איתי, והוא הולך איתי צעד צעד, והוא וואו. עוזר לי, וכל דבר, ומין, כאילו איך הכל הסתובב ובאיזשהו מקום לטובתי. והשיר הזה הוא, גם קיבלתי השראה מיוסף הצדיק, כשהוא מתגלה לאחים שלו, ואומר להם, למחייתי, אל תהיו עצובים, כאילו הכל השם עשה למחייתי, הוא עשה את זה לטובתי. מדהים. וגם אנחנו הרבה פעמים ביום יום, קורה לנו משהו, ואנחנו לא יודעים למה, אבל אחרי זה, זה מתגלה שוואו, כאילו בגלל שקרה זה, הכל זה הסתובב, וזה בדיוק גם סיפור המגילה, שזה מדהים. נכון. באמת איך השם כיוון את זה, שאני מוציאה את השיר עכשיו, בלי קשר, כאילו לא אמרתי, אני אוציא את זה בפורים. דווקא שזה יהיה בתקופה ככה, שיפול. וגם צילמתי את הקליפ בדיוק בפרשה מקץ, בדיוק בפרשה עם יוסף. יוסף, עם יוסף, וואו. ועכשיו אני מוציאה את השיר בדיוק על אסתר, שזה בדיוק הסיפור, כאילו איך אסתר, שכל המגילה, זה נכון, אסתר... שזה בדיוק, בדיוק מתקשר לנו שבזכות נשים אנחנו ניגאל, בזכות כן, נשים צדקניות. זה את גם... מתארת כאן תקופה שבאמת את בחרת לקחת את זה למקום של אמונה, אבל זה ממש ניסיון, מה שאת מתארת, נכון. וזה כל כך מתקשר לנושא הזה של פורים, של המגילה, שבעצם הנס נעשה על ידי אישה, כן. אסתר המלכה. אסתר אומרת, לי, אנה, איך עזבתני, ואנחנו, ואחרי זה, כאילו, איכשהו מסתובב כל הסיפור, במקום שהיא מרגישה לבד, במקום שהיא מרגישה, הוא ידע שהסתדר שעם ישראל ניצל בזכותה, ועד היום אנחנו מדברים עליה, והיא אסתר המלכה, והיא אישה שאנחנו מקבלים ממנה כל כך הרבה השראה. וזהו, כל אחד מאיתנו עובר את הניסיונות שלו, ואת הדברים הקשים, וכולנו גם בעם ישראל, אבל כמה אנחנו צריכים לראות, וואו, איך השם טוב אלינו, ואיך השם מחזיק אותנו, ובאמת זה העבודה שלנו, אני חושבת, ביום-יום, כל ליקה, הזמן... ליקה, את אומרת דברים שהם מאוד מאוד מחזקים, ובאמת אני רוצה לפנות אלייך, הרבנית ציבי ענת, באמת, אנחנו ככה רואים במגילת אסתר, את כל הנושא הזה של האמונה, של הדברים שהם לא ברורים, המגילה ככה מתפרסת על 9 שנים, נכון? נכון. והנושא הזה של האמונה, הנושא הזה של המקום של נשים שבא לידי ביטוי במגילה, איך אנחנו מקשרים את זה לנושא הזה של מוזיקה, של ניגון, של אמונה? כן. האמת שזה באמת מדהים שקראתי לנושא העניין של המוזיקה, שמרים, לא מזמן לנו פרשת בשלח של קריאת ים סוף, שכתוב שאנשים לקחו את הטופים, וכאילו הם, הבעלים קצת התרגזו, כאילו מה, לא הספק להכין את הלחם, עכשיו צריך לקחת בצק שהוא עוד לא החמיץ, ואת הטופים כן זכרת לקחת? אבל אומרים, זה המעלה של אנשים, שנשים, יש להם את הראייה של הפנימיות, של השמחה, של ניקח את הטופים, יהיה בסדר, יהיה טוב, אנחנו, יש לנו את הראייה הזאת, וגם אסתר, כאילו, כמה היא סבלה, באמת, בואו, כאילו, היא הייתה אישה יהודיה, צדיקה, תאורה, כשרה, רק רצתה לה, כמו שיהיה לה חיים מסודרים כנראה נורמליים, להקים בית וזה, לא להתחתן עם איזה אחשוורוש. והיא עמדה בכזה ניסיון, ובזכות העמידה הזאת בניסיון, שהיא הבינה של אוקיי, זה לא הולך כמו שרציתי. אני רציתי משהו אחר, אבל יש לי פה איזה תפקיד. שאני צריכה ללכת עם הקדוש ברוך הוא, וכמו שאמרת, שדברים ככה לא מסתדרים כמו שאנחנו מדמיינות, כמו שאנחנו רוצות, אבל פה נמצא השם, פה נמצא הקדוש ברוך הוא. כשדברים לא מסתדרים, כמו שלא הכל מסתדר, בגילת אסתר, דווקא באסתר. כשאת זורמת עם הקדוש ברוך הוא, את אומרת, אוקיי, זה לא כמו שתכננתי, זה לא כמו שחלמתי, יש פה שינויים, יש פה עניינים, אבל פה נמצא השם, ואני אראה את הגאולה, אני אביא את התוף, אני אביא את התוף, זה חזק מאוד מה שאת אומרת, הרבנית ציבי ענת. זה ממש, כשאת אומרת דברים שלא מסתדרים כמו שאנחנו רוצים, ובאמת יש המון המון נשים שעומדות בניסיון כזה לא פשוט, ניסיון כזה
שהן עומדות בפני החלטה שהיא כל כך גורלית, החלטה של בעצם בחירה בין חיים לבין הפסקת חיים. מחלקת אימא עומדת שם לרשות אותן נשים שעומדות במצב כל כך מבלבל, במציאות ש... לכאורה זה כל כך קל לבחור בה, להפסיק את החיים האלה. לכאורה זה כל כך פשוט לבוא ולהחליט החלטה שהיא כל כך הרת גורל. ואנחנו יודעים, אין אימא שהתחרטה על הנולד. אין אימא שבעצם אמרה, אוי, חבל, חבל שהבאתי את הילד הזה. ההפך הוא הנכון. אבל נשים שנמצאות במצוקה, נשים שבעצם לא יודעות בדיוק לאן לפנות, ומה שנקרא, האצבע היא כל כך קלה על ההדק, לצערנו הרב. אנחנו במחלקת אימא יודעים לאסוף את אותן נשים שבעצם צריכות את ההצלה הזאת, ולעזור להם להציל את החיים שהן זוכות אחר כך להביא לעולם. אתם יכולים להיות שותפים במחלקה הכל כך חשובה הזאת, שהיא הלב של העם היהודי. הרי מה אנחנו חוגגים כאן בפורים? אנחנו חוגגים את הנס של ההצלה של עם ישראל. אתם יכולים להיות שותפים בימים האלה, בנס הזה, בנס של הצלת חיים, ב-073-222-1212. אתם מחייגים ונותנים את זכר למחצית השקל למחלקת אימא, המחלקה שבעצם תציל נפשות בעם ישראל, למעלה מ-9,000 תינוקות שזכינו להציל במחלקת אימא בהידברות, ואתם יכולים להיות שותפים לזה ולזכות לנפש תחת נפש. ב-073-222-1212. אז באמת, כשאנחנו רוצים לדבר על זכר למחצית השקל, ואנחנו רוצים להבין את המהות של המצווה הכל כך חשובה הזאת, שיש בה כל כך הרבה הבטחות גדולות, אז בוא נשמע את הרב עמנואל מזרחי מדבר על מה זה זכר למחצית השקל. ובינתיים אתם מרימים טלפון ומחייגים לקיים את המצווה הזאת בהידור רב, ב-073-222-1212. בואו נשמע את דברי הרב. שלום לכולם. ישנה מצווה מיוחדת לקראת יום פורים, ושמה זכר למחצית השקל. היא מבוססת על מחצית השקל שהיו נותנים עם ישראל בזמן שבית המקדש היה קיים. היו מביאים את זה לקורבנות שהיו מעלים במשך כל השנה כולה. והמחצית השקל הזו, מצווה, מלבד שזו מצווה יקרה, היא הייתה גם כפרה לבני הבית. מה הכוונה? כשאדם נותן צדקה, אומר שלמה המלך, וצדקה תציל ממוות. היא שומרת, היא מגינה, היא משוחחת על האדם ועל בני המשפחה שלו. לפני פורים יש לנו מצווה מאוד יקרה של זכר למחצית השקל. זה בדרך כלל הולך למטרות של צדקה נעלות, ואדם נותן כלפי עצמו, כלפי אשתו, כלפי בניו, כל בני המשפחה נהוג לתת כלפי כולם, היות שזה גם כפרה לכולם. אני אתן לכם איזו סגולה שמאוד כדאית לעשות. עכשיו, לאן לתת? אם אדם יכול לתת בקהילה שלו איפה שהוא עושה, או דרך ערוץ הדברות, עושים את השירות הנפלא הזה, לפני שייתן או יקבל על עצמו לתת, או שנותן ויזה או סכום כסף, אז זה הדרך יגיד שני חצאי פסוקים. תזכרו את הפסוקים האלו, תמיד כדאי לומר אותם לפני הצדקה. דבר ראשון, וצדקה תציל ממוות. והדבר השני, פיזר נתן לאביונים. פיזר נתן לאביונים על ידי שהוא פיזר דברים שהם לא טובים בחיים שלו, על ידי כך הוא כונס את כל ענייני הקדושה. זה סוד שכדאי שאדם יאמר לפני שהוא נותן צדקה, בעיקר זכר למחצית השקל. שוב, וצדקה תציל ממוות, פיזר נתן ללוויונים, ואז יגיד, זה זכר למחצית השקל בשבילי, בשביל בני ביתי, יזכה לכפרה, למצווה, ומכוח זה יזכה לשפע רב ביום פורים. שיהיה לכולם בשורות טובות. אז שמענו את דברי הרב עמנואל מזרחי, ובאמת הדברים היקרים שלו מעוררים אותנו לדעת מה זה בעצם זכר למחצית השקל. ב-073-222-1212, הכסף שלכם, זכר למחצית השקל, ילך למקום שהוא לב ליבו של העם היהודי, להצלת נפשות של עוברים שבעצם אין להם את הקול הזה לבוא ולהגיד, אמא, תצילי אותי. זה מה שמחלקת אימא עושה כאן, בהידברות, במסירות נפש. כשאתם מחייגים ל-073-222-1212, אתם זוכים לקיים את זה בהידור רב, ואתם תזכו לתפילה בציונם של מרדכי ואסתר באיראן, ביום פורים, ובעצם תוכלו לזכות לכל ישועה שרק חפצה נפשכם. ב-073-222-1212 אתם מחייגים וזוכים. ריקה רזאל היקרה, באמת,
שיר שלכם הוא מתקשר לפורים. ואמרתי שזה ככה לא נעשה במכוון שזה יוצא לאור דווקא עכשיו. מדהים, מדהים. גם את זה אני מרגישה כזה השגחה אלוהית, שאיכשהו הכל מסתדר במדויק. באמת. את ספרי לנו על זה, איך זה קורה? אני לא יודעת איך זה יצא בדיוק עכשיו, אבל גם אפילו השיר עצמו, כתבתי אותו ככה כמה, איזה יום אחד, ואז כמה ימים אחרי נסעתי לצפון לחברה, ובדרך אני אומרת, וואי, איך אני רוצה להקליט השיר הזה עם גיטרות, ואיך שאני מגיעה לחברה הזאת, לא הכרתי את בעלה, אז היא מספרת לי, בעלי הוא מקליט באולפן גיטרות וזה, וכזה, מה, ופתאום הוא יצא, ואז כאילו הוא רצה לשמוע חלק מהשיר, אמר, בוא ניכנס, בוא נקליט אותו. וככה הקלטתי את השיר, זה היה כאילו הכי מוזר בעולם. הכל כזה מקרי שזה... ולא מקרי. ממש, ואז הסתבר גם לא יודעת שדינדי נביב, שכבר חשבתי שאני אקליט איתה אולי את השיר הזה, מסתבר שחברה, גם חברות ממש ממש טובות של, טובה של אותו אישה, אורלי דיין, אם את מכירה אותה, היא רקדנית, ובעלה הוד דיין, שבסוף עשה לי את כל העיבוד וההפקה. ו... אתם כמו משפחה מוזיקלית, חדל, מוקפת פה מוזיקליות, ואני רוצה לדעת... את צריכה קצת להכיר. כן, אני... סליחה. הנה, בשביל זה את כאן, אז באמת אני רוצה לשאול אותך, איך שיר נולד? איך את מגיעה למצב כזה? את אומרת, כתבתי שיר, איך זה קורה? תספרי לנו, האנשים הפשוטים. שיר זה דבר מדהים, הוא גם תמיד מעסיק אותי, אני איזה כמו חצי נבואה, אתה מין לא מבין פתאום, נכתב שיר, אתה כזה, איך זה הגיע? כאילו, איך זה בא? איך המנגינה הזאת? יש שיר כזה, איך שיר נולד, כמו תינוק, וזה ממש מתקשר לבד. ובאמת, כי גם כמו תינוק זה איזשהו משהו מוסתר, לא מובן, פלאי, ניסי, וגם שיר, איך זה יוצא, ואיך יש כל כך הרבה שירים, יש 8 תווים, דורי מפסול, כאילו, איך יכול להיות שמתוך כל כך קצת, אין סוף שירים בכל העולם, ואף אחד לא דומה לשני. זה מדהים, גם אנחנו בני אדם ככה, אבל קיצור, זה הכל ניסים, ובאמת, לא יודעת, אני בדרך כלל מתיישבת על הפסנתר ונותת ללב שלי להיפתח. על אותו פסנתר עם הכסף שאבא שם, לא, זה כבר לא אותו פסנתר, יש לי כבר את הפסנתר שלי בבית שלי, אבל כן, זה נותן הרבה השראה, ובאמת, כתבתי את זה מתוך מקום של באמת אמונה, של להרגיש, שאני מרגישה באמת את יד השם בכל דבר, ולהתחזק, כולנו צריכים להתחזק בזה, כי אנחנו, כל דבר שקורה לנו, אנחנו צריכים להביט, יש זווית מסוימת שאנחנו מסתכלים עליו, אנחנו, ויכול להיות שהזווית שלנו היא תהיה מעצבנת, אז אנחנו צריכים פשוט לשנות טיפה את הזווית, כמו מצלמה, ולראות פתאום, וואו, מדהים, כאילו, בגלל זה זה קרה, וואו, לא יאמן, כל זה קרה בשביל הסיפור הזה, בשביל שאסתר המלכה בסוף תגיע ותציל את העם שלה, ובאיזשהו סיפור ניסי, כאילו, שבאמת, ונפלאות דרכי השם, ואני ממש חשה את זה, מרגישה את זה, ומתחזקת מתוך הקושי, דווקא בתוך קושי, בתוך, הנה עברנו את ט"ו בשבט, אנחנו יודעים שמתוך איזשהו משבר, מתוך משהו שהוא ריקבון, מתוך זה יוצא איזשהו פרח יפה. מחכה חדשה. כן, בעזרת השם. מקסים, מקסים, ריקה, את ממש מחברת אותנו למוזיקה ולאמונה ביחד, ואני ממש מודה לך על הדברים המחזקים והיפים האלה, ושמחתי מאוד שהגעת אלינו. תודה רבה. אני באמת מתחברת גם למה שאת אמרת, ואנחנו בעזרת השם נזכה לשמוע את הסינגל שלך עם דינדי נביב, ושתמשיכי לעשות ככה את השליחות שלך עם אמונה ועם שמחה בעולם. תודה רבה. אמן, אמן, שנזכה. תודה רבה. אנחנו באמת ככה דיברנו על איך שיר נולד, כמו תינוק. כמה תינוקות באמת מקפחים את חייהם בגלל החלטה שהיא החלטה כל כך חרת גורל, שלצערנו הרב במדינה שלנו עלולים לקחת אותה בקלות ראש, והאצבע על ההדק היא כל כך קלה, כי פשוט הפרוצדורה הופכת להיות קלה בגלל אנשים שבעצם לא מבינים מה המשמעות של כל המציל נפש אחת מישראל כאילו קיים עולם ומלואו. יש לנו עכשיו את המצווה של זכר למחצית השקל, מצווה שהיא כל כך תומנת וחובה, המון המון סגולות, המון המון ישועות, ומי מאיתנו לא צריך ישועה? כשאתם בעצם נותנים את זכר למחצית השקל שלכם, למחלקת אימא, מחלקה של אימא מצילה אותי, ב-073-222-1212, אתם בעצם משיגים לעצמכם כופר נפש, נפש תחת נפש. כותב רבי חיים פלאג'י, שבעצם מי שאפילו יש עליו חס ושלום גזרה,
הזכות הזאת של זכר למחצית השקל גורמת לזה שאפילו אם הגזרה הזאת כבר נכתבה, היא כבר חס ושלום צריכה לרדת לעולם, הגזרה מתבטלת מעליו ומעל כל בני ביתו. אתם נותנים והקדוש ברוך הוא בעצם משפיע עליכם את הישועה שלכם. בנוסף לזה, אל תשכחו שביום פורים עצמו התפללו עליכם השליח שלנו מטעם הידברות בציונם של מרדכי ואסתר באיראן. הציון של מרדכי ואסתר שעל ידם מתגלגל כל נס הפורים, שם בעצם אתם תוכלו לקבל את הישועה שלכם. בנוסף, אתם תזכרו בספר תורה שנכתב בימים אלו ותוכלו לזכות לקיים את מצוות מחצית השקל בהידור רב. זכר למחצית השקל כמובן ב-073-222-1212, ואנחנו יוצאים לשמוע כמה צלילים נעימים בזמן שאתם מתקשרים ומצילים עוד נפש במחלקת אמא ב-073-222-1212, ואנחנו עוברים לצלילים מוזיקליים ונעימים. שוקי, כמה פעמים אמרת לחזור על זה? אתה לא ידע.
חזרנו אליכם אחרי הצלילים היפים האלה. איזה שמחה של פורים יש לנו. אנחנו בתוכנית מיוחדת לכבוד חג הפורים. יש לנו עוד הרבה הפתעות בשבילכם. ואנחנו רוצים לדבר איתכם על מחלקת אימא של הידברות, שמיום הקמתה זכתה להציל למעלה מ-9,000 תינוקות שהיו מיועדים להפלה. מישהו יכול לשוות בנפשו? 9,000 תינוקות, כל תינוק עולם ומלואו. המחלקה הזאת זו מחלקה שלקחה על עצמה את כל הסיוע הנפשי והכלכלי כדי למנוע הפלות רבות ומיותרות. כל תינוק כזה, להציל כל תינוק כזה, זה מעטפת של הרבה כסף. היום אנחנו מתקרבים לקראת הפורים. יש לכם את האפשרות לקיים את המצווה, זכר למחצית השקל. אנחנו מחויבים לקיים אותה לפני פורים, כדי להקדים את השקלים שלנו, לשקלים של המן שרצה בעצם למחוק את עם ישראל חס ושלום. אנחנו בעצם מקיימים כאן מצווה שהיא נפש תחת נפש. אתם מצילים נפש של עובר, הקדוש ברוך הוא יציל את נפשכם ונפש יקיריכם. צופים יקרים, כל מי שיעביר זכר למחצית השקל, למחלקת את אימא של הידברות, שליח שלנו יתפלל עליכם ביום הפורים בקבר מרדכי ואסתר באיראן, ויעתיר עבורכם לישועה שאתם צריכים. מי לא צריך היום ישועה? בכל תחום שהוא. אתם יודעים ש... כתוב שבאחרית הימים, שזה הימים שאנחנו נמצאים בהם, יהיו ימים שבן אדם יגיד, הגומל, תודה להשם שחזרנו בשלום הביתה. מי לא צריך את השמירה הזאת, את ההצלה הזאת? ביום פורים, כשתהיה את התפילה הזאת בציון של מרדכי ואסתר, זה בבחינת כל הפושט יד נותנים לו. אתם מחייגים ל-073-222-1212, וביום הזה תוכלו לזכות לישועה מיוחדת בתפילה על ציונם של הצדיקים מרדכי ואסתר, שעל ידם נעשה הנס הזה. חייגו כעת ל-073-222-1212, ואנחנו בעצם רוצים לשאול עכשיו את הרבנית ציווי ענת, עד מתי אנחנו יכולים לקיים את המצווה הזאת של זכר למחצית השקל? זה מוגבל בזמן? אז המצווה של זכר למחצית השקל אפשר לקיים כבר מעכשיו, ועד, אפשר עד יום הפורים עצמו, ואפילו אני חושבת שאחרי עוד כמה ימים גם ניתן, וזה באמת זכות ענקית לקיים את המצווה הזאת, לתת את זה למחלקת אימא, שהיא פשוט מחלקה שמחיה לא רק את הילד. את יודעת, אני זכיתי לראות נשים עם מחלקת אימא, זה גם מחיה את האימא עצמה. זה מחיה את כל הדורות שאחרי. יש לנו זכות ממש אדירה. זה פשוט, בדרך כלל אנחנו מדברים על אותו תינוק, אבל אני יכולה להגיד לך שפגשתי אישית נשים, שאיזה חיים שלהם, של עצמן, הם קיבלו בחזרה במתנה, בזכות שהביאו את הילד לעולם ולא ויתרו עליו. אז באמת... אז שאף אחד לא יוותר על הזכות הזאת. ב-073-222-1212, קחו לכם את הזכות הזאת לקיים את זכר למחצית השקל בהידור רב ובהצלת נפשות של מחלקת אימא. ואיתנו נמצאת עכשיו האורחת הבאה, עודיה אמר, שאת מאפרת, ואת תכניסי אותנו לאווירה של פורים בעזרת איפור, נכון? הדבר הכי מתבקש, שמשלים לנו כל תחפושת, נכון? באופן כללי גם כל לוק איפור. כל לוק איפור שאפשר. אז את מתמחה דווקא באיפור של פורים, בואי ספרי לנו קצת על עצמך. זהו, אני ככה עודיה אמר, אני מאפרת ומעצבת שיער לקלות וערב ופשן, זאת אומרת דווקא את דרכי בעולם האיפור התחלתי כן מאומנות, מהעניין של פורים, של פשן, מה שמצאתי עם הזמן שלא כל יום פורים, אז ביום יום אני כן מסמכת קלות וככה באמת משפחות שלמות, ובפורים בחודש הזה זה הזמן שלי בעצם לעשות את כל הצבעוניות, את כל הדברים שאי אפשר ביום יום, שזה משהו שאני מאוד אוהבת, כאילו האמנות זה ממש משהו שהוא חלק ממני. אז באמת את זוכה להמשיך שמחה כל השנה. בדיוק. כי בעצם את מאפרת קלות, את מאפרת נשים בשמחות, זה תחום כי הכי שמח שיש, נראה לי. בדיוק. ממש רציתי משהו שהוא מתעסק בשמחה ומחיה לפגוש נשים, זה משהו שמאוד משמח אותי וממלא. איך הגעת לזה? האמת, ממש מאומנות, כאילו, מצאתי את עצמי שבא לי להתעסק עם משהו שאני אוהבת, והלכתי משם, בכלל לא חשבתי על לפתוח עסק ועל משהו רחוק, ממש משהו שאני אוהבת, וזה התחיל באמת מאמנות. ממש הייתי מוצאת עצמי עד 3 לפנות בוקר, מקשקשת, מאיירת, וזה ממש מילא אותי. פשוט לעשות מה שאת אוהבת, שזה נפלא בפני עצמו, גם להתפרנס וגם לעסוק במה שאת אוהבת ביום-יום. סתם מעניין אותי לדעת,
יום פורים אצלך, איך הוא נראה? את, יש וואו. לך שמונה זרועות של תמנון? בלי לנשום, זה בדרך כלל מהבוקר עד הערב ממש, אני דואגת לבייביסיטר בדרך כלל מראש, זה אחת אחרי השנייה, שירים, בדרך כלל באות כאילו עם חברות, הלקוחות. אז כולם מגיעים אלייך. השנייה. כן, בסטודיו זה הרבה יותר מתאפשר כדי להכניס כמה שיותר בנות שרוצות ככה להפציץ סיפור. זהו, הרבה שמח, ממש כיף. יפה, נשמע שמח וכיפי ומלא מלא אנרגיות. אני רוצה לשאול את הרבנית ציוויה ענת, יש לנו מגבלות בנושא הזה של תחפושות, של איך אנחנו נראים בפורים, מבחינה הלכתית, אנחנו לא יכולים לעשות כל דבר, אני מתארת לעצמי. כן, האמת זה נושא ממש ממש חשוב, כי אמנם בפורים אומרים עד לא ידע, אבל עדיין אנחנו צריכים קצת לשמור על גבולות, בוא נגיד גבולות הטעם הטוב, אם מדברים על אומנות ואסתטיקה, אז כל דבר צריך להיות במידה הנכונה, ובאמת יום פורים זה לא צריך להיות יום שיאללה, אני יכולה ללבוש מה שאני רוצה, ועדיין בוא נחשוב שאנחנו רוצות להיות בנות ישראל, ואפשר להתחפש בצורה כל כך יפה וכל כך מרשימה וכל כך, כמו שאת אומרת, להפציץ ולהפגיז ולראות וואו, זהו, ש... אבל עדיין, גבולות עדיין, אבל עדיין לשמור על המכובדות, אני תמיד אומרת, המכובדות, הצניעות, גם אני ככה באופן אישי אומרת תמיד, הצניעות זה דבר כל כך יפה, כל כך אסתטי, כל כך... אצילי. אצילי. אז בואו ננצל את היום הזה ככה לעלות במדרגה של האצילות והיופי והאסתטיקה ולא לרדת. אז ובהחלט אפשרי, נכון? אני חייבת לציין שעם הזמן, כנשים שחופשות כיסוי, אני בכל אופן באמת הורדתי פאה, והאתגר בפורים הוא נהיה כזה מאוד מאוד קשה. אז אפשר ללכת עם פאה בפורים, כמובן, מי שרוצה חלק מהתחפושת, אבל באמת חייבת לציין שהיום יש מלא נשים שפשוט הביאו את התחפושות, ממש לשלב את זה עם המטפחת. זאת אומרת, יש אפשרות גם מי שמקפידה גם בפורים על החוקים, כאילו ברמה שלה, אפשר הכל, לא חסר, באמת יש כל כך הרבה אפשרויות לכיסוי נמוך, כיסוי גבוה, אביזרים מעל, ממש יש את הכל, כאילו זאת זה. זאת אומרת, הודיה, לפי מה שאת אומרת, כשאת באה לאפר מישהי, את מתאימה את עצמך דווקא לקו שלה, או שיש לך קו מנחה משלך של דברים שאת לא תעשי, שאת לא מוכנה לעשות? אני באופן כללי נותנת את השירות שלי בכל מגזר, לרוב כן מגיעות מהמגזר הדתי, כי מתחברות אליי ברמה האישית, אז... באופן אוטומטי זה מה שאני פוגשת. אני ברמה האישית באמת משתדלת לא להעלות את ה... כאילו גם אם יש מישהי לצורך העניין בחרה בדרך אחרת, אני לא חושפת את זה לקהל שלי, כי אני לא, אין לי עניין להכשיל, כאילו חלילה, למרות שאת... אמרנו לשמור על גבולות הטעם הטוב, אז גם... הגבול שלי, אז אני לא, נגיד, אשתף את הבנות שבחרו ללכת אחרת, אבל לגמרי נותנת את השירות כל אחת לפי המענה שלה. תמיד אני יכולה להמליץ ו... יפה. אז תכף אנחנו ככה נזכה ממך להדגמה של איפור פורימי, ואנחנו נרצה באמת שתלמדי אותנו ותתני לנו כמה טיפים חשובים. ובאמת, חג הפורים זה חג של ילדים, זה הילדים, זה השמחה של החיים שלנו. ולכן לקחה על עצמה מחלקת אימא בהידברות להציל נפשות של עוברים שבעצם אין להם את הבחירה ואין להם את היכולת לבוא ולהגיד, אימא, אני רוצה לחיות, תצילי אותי. נשים שנמצאות הרבה פעמים במצוקה כלכלית קשה, בהתלבטות, במצבים נפשיים שהם לא פשוטים, וכאן במחלקת אימא לוקחים את המושכות לידיים ועוזרים להם, נותנים להם להרגיש שבעצם בהבאת החיים האלה לעולם אתם לא תפסידו, ונותנים להם את כל המעטפת שהם צריכים כדי בעצם לשמור על החיים האלה ולקיים אותם. ב-073-222-1212 אתם שותפים להצלת הנפשות האלה. עד היום מחלקת אימא הצילה למעלה מ-9,000 תינוקות שהיו מיועדים להפלה. אנחנו, הנתונים שמי שכן מגיע למצב הזה של לאבד את החיים היקרים האלה, הם נתונים מזעזעים. בואו תהיו שותפים בלעזור לנו למנוע את ההפלה הבאה, ולהיות שותפים לעולם ומלואו, להצלת עוד נפש בעם ישראל. ב-073-222-1212 אתם מחייגים ומצילים עוד נשמה בעם ישראל, שאנחנו לא יכולים לדעת לאן אותה נשמה תגיע. זה יכול להיות גם גדול הדור הבא.
כשאתם מחייגים ל-073-222-1212, אתם לא רק נותנים, אתם גם מקבלים. אתם מקבלים את האפשרות לזכות לישועה הפרטית שלכם, כי שליח שלנו, מטעם הדברות, יתפלל עליכם בציונם של מרדכי ואסתר באיראן, ביום הפורים, יום המסוגל לקבלה של כל התפילות, היום שנאמר עליו כל הפושט יד, נותנים לו. ובעצם ביום הזה אתם תקבלו את התפילות שלכם, את הישועות שלכם, בציונם של מרדכי ואסתר, שעל ידם נתגלגל נס הפורים הזה. הנס של ונהפוכו, ומי לא צריך את הישועה הזאת אצלו, לבני ביתו, לקרוביו, ב-073-222-1212, אתם זוכים לישועה הזאת, ואתם זוכים גם להיזכר בספר תורה שנכתב בימים אלו, ממש ספר תורה שנכתב בימים אלו, ואתם תוזכרו בו, ב-073-222-1212. אז אנחנו חוזרים אלייך עוד הודיה עמר המאפרת, ואת עכשיו תדגימי לנו איפור פורים, נכון? עם מודליסטית מיוחדת שהבאת איתך ביחד. אז בואי תקשי לעמדה של האיפור ותראי לנו בעצם. יאללה. גם מי שאנחנו צופה בנו ככה בבית ורוצה בעצם לראות רעיונות לאיפור של פורים. אני מזכירה לכם את הטלפון 073-222-1212, שתוכלו לקחת זכות בזכר למחצית השקל ובהצלת נפשות בעם ישראל. הודיה, אנחנו עוברים אלייך לעמדה. כן, אז בואי קצת אליי. בשלב הראשון אני בעצם מגדירה את התחום שאני רוצה בעצם לצבוע. אני עושה מעין חצי מסכה על הפנים. איזה איפור את הולכת להראות לנו? את מחפשת את הילדה החמודה? אז זהו, זה סוג של איפור אפקטים. זה לא בדיוק דמות כמו נמר או חתול או משהו כזה. Okay. זה בעצם סוג של אפקט מסכה. שזה okay. מדמה בעצם מסכה בעזרת איפור. אז אני בעזרת איילנר פשוט כאילו כמו חותכת לה את הפנים, עושה איזשהו מתאר כזה. אז אנחנו הולכים להפוך, את הולכת להפוך פנים של ילדה חמודה ומתוקה לפנים של מסכה. כן, אז בשלב הזה בעצם תחמתי, קצת מטשטשת את זה לקבל בעצם אפקט שזה כאילו תלת ממד. אז מה שאתם מצליחים לראות כאן את הודיה עושה, הודיה, אנחנו נבקש שאת תסבירי לנו תוך כדי, כדי שגם הצופים יבינו בבית, אבל סתם ככה אני רוצה להגיד לכם שהנושא הזה של מסכה ופורים, זה העניין הזה של ונהפוך הוא, אנחנו בדיוק בחג הזה, כשאנחנו מתחפשים, אנחנו מסירים מעלינו, האפשרות הזאת היא להתחפש, נותנת לנו בעצם את האפשרות להיות הכי אמיתיים. כי אנחנו בעצם משוחררים מהצורך הזה להציג משהו, אנחנו מתחבאים סוג של מאחורי מסכה. לגמרי. הרבנית ציווי ענת, בפורים, מה את בעצם, איך הולך סדר היום שלך בפורים? יש לך משהו מיוחד שאת עושה? וואו, יום פורים זה קודם כל יום שהוא כזה בלגן מבורך. כאילו, קודם כל קודם הבוקר ישר השמחה הזאת של כל היום המרגש הזה. בדרך כלל אנחנו מתחילים עם התפילה כמובן. קודם כל אני משתדל ככה לצאת לידי חובה קודם התפילה, שאחר כך אני אהיה פנויה. ואחר כך באמת בדרך כלל מתחילים, אני גם אמא לבנות. מתחפשת בעצמך? אני לפעמים, כל שנה אני מחליטה אחרת. אבל אם, בוודאי שאם הולכים למסיבת נשים וכולי, אני תמיד מתחפשת. זה חשוב שהרבנית תכניס את הקהל לאווירה. בטח, בטח. ואפרופו ככה, אנחנו רואים את הודיה מתקדמת ככה עם הילדה המתוקה, שנותנת לנו ככה לאפר אותה ולהדגים עליה. הודיה, את מסבירה לנו מה את יוצרת כאן? כן, אז אחרי שבעצם הגדרתי את התחום שאני הולכת למלא, אני מתחילה למלא בצלליות. בחרתי בצבעים באמת חיים, כמו ורוד, סגול, אני אוהבת שזה ככה מאוד מאוד יוצא שמח. בכל זאת פורים? כן, אז אני מאוד אוהבת לעבוד עם הצלליות, זה בדרך כלל נגיש, אפשר ממש לקנות גם למי שאין. בחנויות פשוטות כמו סאקרה, ביוטי קר, מוצרים באמת הכי פשוטים ונגישים, באיזה צבעים שאוהבים. זה גם מוצרים שאני רואה שאת לא חוששת להשתמש על... כן, על הפנים זה פחות נמרח, זה יבש, יותר קל לעבוד עם זה. יש משהו שאת עושה כדי שזה יחזיק גם לאורך היום? אז זהו, פה לא הדגמנו את זה, אבל כבסיס כן הנחתי מייקאפ כדי שזה יישב טוב, אז פשוט מייקאפ על כל הפנים, אחרי קרם לחוט,
ואז הצללית פשוט יושבת באמת עמיד וטוב. יפה. הרבנית צילי ענת, למה אנחנו בעצם מתחפשים בפורים? מה העניין? העניין, זה באמת מדהים. דיברנו על העניין הזה של ונהפוכו, וזה מדגיש את ונהפוכו, איך בעצם אנחנו הולכים להפוך להיות מישהו אחר לחלוטין, ומתוך הדבר הזה שהוא כביכול לא קשור אלינו, תבוא הישוע. וגם כשאנחנו בעצם מתחפשים, כמו שאמרת, אנחנו הולכים בעצם להרשות לעצמנו באיזשהו מקום לעשות דברים שאנחנו לא נעשה ביום-יום, בגלל שאנחנו בפנים חשופות וגלויות, אבל כשאנחנו מחופשים, פתאום יש לנו, כמו שאת אומרת, איזשהו דרור, איזשהו חופש, להיות יותר מי שאנחנו בפנימיות דווקא. לצאת מעצמנו בעצם. לצאת מעצמנו ממש. את יודעת, יש גם לפעמים, רואים את זה שיש הרבה אומנים שבתחילת דרכם מאוד מאוד רצו להוציא את השירים שלהם החוצה, והם מאוד התביישו כשזה היה הדמות שלהם, אז נתנו או איזה שם אחר, או אפילו היו מתאפרים, או שמים מסכה, או כל מיני דברים כאלה, כדי שזה ייתן להם את האומץ להוציא את מה שהם רוצים מבפנים. אז ככה, ביום הזה של פורים, זה שאנחנו עוטים על עצמנו מסכה או איזושהי תחפושת, גם אנחנו בעצם יכולים להגיד באיזשהו אופן, כאילו, מה אני רוצה להיות. כשקשה לי להגיד את זה בפה במילים, אני רוצה להיות, לא יודעת מי שתתחפש, לא יודעת לאיזה מלכה, מה את רוצה להיות הרבנית? אני תמיד רוצה להיות מלכה כמו אסתר. מלכה כמו נסיכה. לא חשבת פעמיים, שאלת את זה. תראי, כל אישה יהודייה, היא מלכה, ראויה להיות מלכה, ולא סתם אנחנו מסתכלים כוח על אסתר. לצערנו, הייתה צריכה לעבור דרך מאוד מאוד קשה. ולא פשוטה. ולא פשוטה. אנחנו עוד מקלים עלינו, אבל כל אישה יהודיה היא מלכה, ראויה להיות מלכה, צריכה להרגיש את הכתר הזה שנמצאנו על הראש כל הזמן. אז אפרופו אסתר המלכה שאת מזכירה, אז אנחנו באמת בציונם של אסתר המלכה ומרדכי באיראן התפללו עליכם ויעתירו בעדכם בציון שלהם, כשאתם תורמים את מחצית, זכר למחצית השקל למחלקת אימא, המחלקה של הצלת נפשות ב-073-222-1212, אתם מחייגים ומקיימים את המצווה של זכר למחצית השקל בהידור רב, וזוכים לתפילה ניסיונית סגבה וכל כך עוצמתית בציון של מרדכי ואסתר באיראן ביום הפורים, וכל זה בהרמת טלפון אחד ל-073-222-1212. תרמו ותזכו בעצם לתמורה הזאת של נפש תחת נפש. עודיה, אני רואה שאת ממש משלבת לנו פה גוונים. כן, שיהיה שמח. אז כמה גוונים של ורוד, קצת נגיעות של סגול. כמובן שאנחנו נאחד את הכל. זה מעין רקע, ומעל זה בעצם יהיה נצנצים, אז זה ממש יוצא כזה כמו מסכה. נצנצים אנחנו תמיד אוהבות, נשים, נכון? זה תמיד משדרג, ואני אתן טיפ איך אפשר להדביק את זה בקלות, בצורה שהיא לא מלכלכת. אני יודעת שהרבה מסתבכים עם איך היא הולכת להדפיס את הנצנצים לבת שלה עכשיו בבוקר, ביום של הגן או הבית ספר, אז זה טיפ ממש ממש חשוב. לא מלכלכת, זה יהיה מעניין לראות. כן. באמת. אני, יש לי 4 בנות, כל פורים, אני המאפרת, הבלתי רשמית, שמה להם את כל הצבאי, וזה כל בנות, יודעת, שלא ירד לי האודם, ירד לי האודם, נכון? ולחץ מזה. אז איפור עמיד של אודם עמיד אני שמה להם, כל שנה הייתי ככה מאפרת אותה, וזה כיף, חגיגה. דיברנו על מה עושים ביום פורים. עודיה, מה הקיבולת שלך ביום פורים? אמרת לנו שככה את... זה יום שהוא מאוד מאוד עמוס ומאוד מלא פעילות, ברוך השם, שמחה אצלך. מה הקיבולת שלך? כמה, אז יש איזשהו שלב שאת אומרת, כאילו, זהו די, אני לא... עד כאן? בדרך כלל אני באמת מכניסה לפי השעות שאני יכולה לעמוד בהן, כאילו מבחינה טכנית, כי יש גם שעות שהבנות עצמן צריכות להיות מאורגנות, אבל מהניסיון שלי זה כל הזמן חגיגות, נשפים, זה ממש, אני זוכרת שממש קיבלתי עד 10:11 בלילה, מי שבאמת לוכפת לה ויודעת שהיא הולכת עוד לחגוג, יש כל מיני מסיבות נשים, שזה ככה ממש עד השעות הקטנות, אז אני שם ומפרגנת, יפה. כל עוד אני עומדת ו... יפה, עוד היה יקרה, תודה רבה לך שהכנסת לנו צבע ככה לתוכנית, את תמשיכי לצבוע ולאפר,
ואנחנו בעצם נמשיך בתוכנית המיוחדת שלנו לכבוד פורים. אנחנו זוכים כאן לתת את ההזדמנות לכל מי שרוצה לקחת חלק בהצלת נפשות של מחלקת אימא, המחלקה בהידברות שדואגת בעצם לאותם עוברים שאין להם את הכל לבוא ולהגיד, אימא תצילי אותי, אימא אני רוצה לחיות. המחלקה הזאת היא שבעצם נותנת מעטפת לכל אישה שרוצה לשמור את החיים ולא להצטער, ובעצם לזכות להביא את החיים האלה לעולם. ב-073-222-1212 אתם מחייגים ומצילים את העובר הבא, שיכול להיות גם גדול הדור הבא. ובטלפון הזה אתם זוכים שיתפללו עליכם בציונם של מרדכי ואסתר באיראן, ביום הפורים עצמו. היום שבעצם כתוב עליו, כל הפושט יד נותנים לו. בזמן שאתם מתקשרים ומחייגים ל-073-222-1212, אנחנו נצא לשמוע שיר, ואתם תמשיכו לחייג ותמשיכו להציל נפשות בישראל, 073-222-1212, כדי שבאמת החיים האלה יישמרו. אין אימא שהתחרטה על הנולד. 073-222-1212, ואתם מצילים נפשות בישראל. אנחנו יוצאים לשמוע כמה צלילים נעימים. בבקשה. כל בוקר בשבוע, באופן די קבוע, ובאותה שעה אני יוצר לנשימה. שואלת הידוע, סולח לגרוע, לא נכנע לנפילה, לא עוצר בירידה. אני חש את הרוח נושם, וניגש לחלקי ולשלם, מבקש בקשה ועונה בתפילה. התגדל והתגדל שמרבה בעלמא דיברה, ויצמח בורקנה ויקרב משיחה בקרוב ממש, ומדליק לי יום חדש. ולקראת הצהריים ועד לבן ארבעים יש לי רגע של שלווה שיוצא מהשגרה, ששוב ושוב מזכיר לי את שכל כך נהיר לי, רק עוד כמה דקות שהופכות לנצחיות. אני חש את הרוח נושם, וניגש לחיקי ולשלם, מבקש בקשה ועונה בתפילה. התגדל והתקדש שמרבה בעלמא דיברה, ויצמח בורקנה ויקרב משיחה בקרוב ממש, ומדליק לי יום חדש. התגדל והתקדש שמרבה בעלמא דיברה, ויצמח בורקנה ויקרב משיחה בקרוב ממש, שהלב שלי נרגש. שהרוח נושם וניגש לחלקי ולשלם, מבקש בקשה ועונה בתפילה. התגדש והתגדש של מילה בו, ויאמו דיברו ויצמח ביקוריי, ביקוריי לשיחה בקרוב ממש, ומדליק לי יום חדש. התגדל והתגדש שמרבה בעלמא דיברה, ויצמח בורקנה ויקרב משיחה בקרוב ממש, ומדליק לי יום חדש. התגדל והתגדש שמרבה בעלמא דיברה, ויצמח בורקנה ויקרב משיחה בקרוב ממש, ומדליק לי יום חדש. התגדל
חבר'ה, תפילה, מניין, מישהו? הרגע היה. השאלה הראשונה במחצית השקל היא, למה חצי ולא שקל שלם? בוא נבין, שבני ישראל הכינו את העגל. באו הערב רב וזבחו לעגל. שאר בני ישראל לא זבחו לעגל. אבל בלב שלהם הייתה מחשבה. ובעבודה זרה, אפילו במחשבה חוטאים. ולא כל שכן במצב כזה. צריך לחפר. צריך לתת כפרה. מהי הכפרה שאנחנו יכולים לתת? מצוות צדקה הזאת, מצוות המחצית השקל. החצי הזה, זה היה חלק שבלב. חוץ מהחצי שבלב, גם צריך לתת בידיים. על מה שמחפר על הלב זה מחצית השקל, אבל מכאן ואילך צריך לתת יותר. אנחנו היום רוצים לעשות פדיון. אנחנו רוצים לפדות לא רק את הנפש שלנו, אלא גם כנפשות אחרות. היום בימינו יכול להיות מצב שאישה לא תביא את הילד שנמצא אצלה בבטן. אנחנו רוצים לתת לה את כל היכולת הכי גדולה שהיא תוכל לפדות גם את הנפש שלה וגם את הנפש של העובר. וזה מה שאנחנו עושים כאן בפורים. אנחנו פודים פדיון שלם את הנפש. נותנים מחצית השקל לאותו חלק של חטא שהיה לנו בפנים, לבוא ולמחוק אותו הלאה. ולכן, הכוח הזה לתת למחלקה המדהימה הזאת, שנקראת מחלקת אימא, בארגון הידברות, לתת כאן בשביל שיהיה בעזרת השם נפשות אחרות, שנגדל ונהיה גדולים יותר, שנצמח ונהיה עם ישראל גדול, ושמח, בעיקר בפורים. שמענו את דבריו של הרב פוקס, הדברים שבעצם מדברים על פדיון נפש, על מצב שבעצם אנחנו זוכים להציל נפשות בעם ישראל, תינוקות שהיו מיועדים, מועמדים להפלה, להפסקה של חיים. אנחנו נמצאים כאן, בימים הקדושים האלה, לקראת פורים. אתם נותנים את זכר למחצית השקל עבור מחלקת אימא, וזוכים להציל עוד תינוק שיבוא לעולם. ב-073-222-1212 אתם מקיימים עולם ומלואו, וזוכים לתפילה בציונם הקדוש של מרדכי ואסתר, שעל ידם נתגלגל נס פורים עצמו. ביום פורים עצמו באיראן התפללו עליכם שם בציונם הקדוש של מרדכי ואסתר, 073-222-1212, ואתם זוכים בעצם לקחת חלק בהצלת נפשות. אתם זוכים בכופר נפש לעצמכם וליקיריכם, כמו שכתוב, נפש תחת נפש. ב-073-222-1212 אתם מחייגים וזוכים למצווה הכל כל כך חשובה הזאתי, לתת את זכר למחצית השקל בהידור רב עבור מחלקת אימא, המחלקה שבה בעצם מצילים את התינוקות האלה שעתידים לבוא לעולם, ואין עוד אימא שהצטערה על הנולד, אלה בעצם עוברים שאין להם את הקול ואין להם את הפה, והאימהות שלהם נמצאות במצוקה, אם זה כלכלית ואם זה נפשית. כאן במחלקת אימא בהידברות נותנים את כל האפשרות לאותה אימא לפדות את הנפש הזאת וכן להביא אותה לעולם לחיים טובים ולשלום. אתם מחייגים 073-222-1212, ואתם זוכים לקיים עולם ומלואו, להציל נפשות בעם ישראל. ומאותו עניין לאותו עניין, אנחנו נמצאים כאן עכשיו עם הגברת קלינה שוורץ, ראש מחלקת אימא בארגון הידברות, שבעצם מרכזת ונמצאת בראש הפעילות המדהימה הזאת של מחלקת אימא. שלום וברכה. שלום וברכה לצופים ולנמצאים. כן, מחלקת אימא כשמה היא, אימא מצילה אותי. תמיד אני אומרת לאישה שאולי זאת הפעם היחידה שרק היא קובעת. אף אחד לא יכול לבוא ולקחת בכוח את את החיים שלה, של הילד שלה, של העובר שלה. ובעצם ההחלטה שלה היא זו שתהיה הקובעת לה ולכל הסביבה שלה כל החיים. את אומרת ההחלטה שלה, אבל יכול להיות שמסביבה יש משפיעים, יכול להיות שבעצם יש מישהו שדוחף אותה לעשות את המעשה הנורא הזה? יש את כל הסיבות לפעמים, כולל היא עצמה שהיא מפחדת ואף אחד לא לוחץ אותה. כל הרעיון כמעט בהתחלה, גם כשהוא רצוי, הוא מתקבל ככה באיזה בהלה. כאילו כמו איזה קלסטרופוביה, סוגרים את האישה, עכשיו היא לא יכולה להחליט, היא לא קובעת. זהו, זה נמצא וזה מתפתח. אז תמיד יש את החשש הזה, גם כשהוא רצוי, גם שמתקשרים לאנשים כשהם עברו טיפולים, שכל כך רצים, וואו. הם מחכים והם נבלים. כן, יש את זה. זה מה לעשות, מגיע, יורדת נשמה, יורד חיים לעולם, שזה בעצם כל העולם כולו, זה היקום.
והיצר והשטן מהלך המוות, תקראו לזה איך שאתם רוצים, לא נותן לו כל כך מהר לרדת. לא נותן. פותחים ספר, אומרים, רגע, למי זה המתנה הזאת? ליאור חבד? לא, לא מגיע למתנות. הקדוש ברוך הוא עוטף את המתנה בייסורים. כשמידת הדין מקבלת כזה דבר, היא אומרת, יו חבד? כן, כמה כאלה תביא לה. לאט לאט כשהעטיפה נפתחת, מתגלה המתנה. וכל אישה יכולה לבוא ולהצביע, ומי שתגיד אחרת, אנחנו לא נקבל את זה. אין אחת שתגיד אחרת. כשלאט לאט, ככל שמתיישבת דעתה, הולך היצר. היא נשארת היא עם המתנה, וככל שעובר הזמן, עוד יותר מתגלה המתנה. אז קלינה, את אומרת... עד סוף החיים שלה, את אומרת, היא שמחה בנולד. את אומרת, מתיישבת דעתה. אני ממש רוצה לשמוע ממך, מה התסריט שיחה שאת מקבלת? מתקשרת אליי חשב, הרגע הייתה לי שיחה. הרגע הייתה לי שיחה קשה. של בחורה, זוג יחסית צעירים, בני 22, משהו כזה. היא לחוצה, היא נכנסת עכשיו כרגע להפלה. ממש היא בתור להפלה, כבר עשה את הבדיקה ומקבלת את הכדור. ואני מדברת איתה ומשוחחת איתה, אני אומרת, שמי, היום או מחר, עוד שבועיים זה אותו דבר. גם אז תוכלי לעשות הפלה. בינינו, ייתנו לך גם בחודש תשיעי, תמיד הם ימצאו את הסיבה. מה הבעיה היום בממסד הרפואי? מה הבעיה היום להוריד חיים? תגידי כמה מילים ואת יכולה להיפטר, אז חכי, יש לך זמן. אל תמרי, אחר כך כל החיים בוכים. זה כמו לחיות על בית קברות. יש אפשר לקיים חיים על בית קברות? באמת האצבע כל כך קלה על ההדק, את אומרת גם בחודש תשיעי, זה הזדמנות הזדמנות, זה מזעזע לקרוא לזה ככה, אבל זה משהו שעומד על הדרך. בכל דור ודור יש לנו תמיד את השפיכות הדמים, את הסוג, את התחפושת של פרעה בדמות אחרת, בדמויות אחרות, באמתלות אחרות. ומה לעשות? ואנחנו פה אנשים, יש לנו את הפעם היחידה שאנחנו קובעות לכל החיים. זה הקביעה שלה לחיים ושל הילדים שלה. תגידי, כמה באמת מבוצע הדבר הנורא הזה? כמה הפלות מתקיימות ככה בשם החוק? לא אוהבת לדבר על הכמויות האלה, מחלחלות אותי. עשרות אלפים בשנה, לצערנו הרב. עשרות אלפים בשנה? כן, ואנחנו פה לא מסתכלים על הכמויות. לא כמה פונים אלינו ולא כמה עושים את זה. אנחנו עד ידינו מגעת. בתיה עד ידינו מגעת וידינו מגעת. אז כל מה שמגיע אלינו, אנחנו מתאבדים עליו בדרך הכי הכי מתאימה לאותו מקרה. אין מקרה שנגיד לא יכולנו, לא ידענו או לא היה לנו. אין מושגים כאלה, אנחנו באים בשם השם. זה המצווה הכי נעולה, נזר הבריאה זה האדם, זה הדבר הכי הכי גבוה. לעומת הרצח, שזה העבירה הכי קשה, כל מי שיבוא ויגיד לי שהחיים שלו קשים, ולא משנה את הסיבות הקשים שיש היום, אני אשאל אותו אם פעם בחיים שלו, חלילה, עבור הפלה. כי אחרי הפלה זה לא אותם חיים. אף אחד לא רוצה לפגוש, אף אחד לא רוצה. אני לא זוכרת מתי אמרתי למישהי, בואי תביא ילד לעולם. באמת שלא, גם כאלה שאין להם. מה שהקדוש ברוך הוא נותן בשמחה רבה תקבלו. אבל חלילה, מלהפסיק חיים, גם לאויבינו, לאויבי ישראל, אני גם אומרת, לך ולנו אסור. מדהים. שמתקשרים אליי מכל הדתות, מכל האומות, אני אומרת, גם לך וגם לנו אסור. אבל לבת ישראל אני יושבת ונותנת את כל המאץ' שרק אפשר. אז שאת אומרת, את נותנת דשמה... את כל המאץ'. בואי תסברי לנו את האוזן. במה מה זה כרוך? איזה... גם אם צריך להוריד לה את הירח והיא צריכה אותו, אנחנו נוריד לה אותו. שאלה אם היא צריכה אותו. אוקיי. זה עד כדי זאת. כך. אין מושג, אין כאן מה. אין כאן כלי שנגיד, אותו לא הצלחנו לתת לה. טיפול נפשי, טיפול כלכלי. זה פינאץ, זה פינאץ, זה טיפול נפשי, כלכלי, משפטי. כלכלי זה בעיקר זה שמה שמרגיע לה את הנפש. זה עושה לה את השחרור הדעת. יש לי איש איתי מישהו, אני לא לבד. זה העיקר כאן? יש גם טיפול משפטי אולי שצריך? בדרך כלל, אבל גם סיוע משפטי וגם סיוע בדיור וגם קצת יישוב הדעת. ולפעמים זה אנשים שמסביב ולפעמים זה גם רפואי. שאנחנו מביאים איתם עובדות אחרות. עכשיו היה לי מקרה כל כך קשה שמישהי שאחד הורית עם ילד, והיא מטופלת פסיכיאטרי. והרופא הבחיץ אותה שהיא לא מסוגלת לגדל ילד, והיא מסכנה, שומרת מצוות, רוצה את הדבר הזה, אבל היא חוששת לנפשה. אמרתי, רגע, אני לא מבינה, מה עושים עם הילד שיש לך? מי מגדל אותו? שם. את מגדלת אותו? אם הקדוש ברוך הוא הביא, מה נגיד לו הפעם? סליחה, הגזמת? טעית? יכול להיות שרוצה לתת לך עוד יותר כוח לנפש, וזאת התרופה. הכל יכול להיות, אבל בטח לא להוריד. זה כמו משפט שלמה, אני מסוגלת, את לא יכולה, אז מקסימום תמסרי. אז תגידו לי, אוי, זה אכזרי, אני לא מסוגלת, ולהרוג אותו את מסוגלת? פעם הבא, תיזהרו. אני הכי בעד שיזהרו לפני. כן. אל תדאגי, הקדוש ברוך הוא יודע לשלוח ילדים גם כשנזהרים. אז בעצם, את אומרת לנו כאן,
כל המעטפת הזאת, כל מה שצריך, גם אם להוריד את הירח, אתם במחלקת אימא עושים את זה, הכל כדי להציל את הנפש הזאת, כדי שהחיים האלה יבואו לעולם, ואתם לא בוחלים באף אמצעי, כל מה שצריך לקרות יקרה. אז אני רוצה לפנות לרבנית ענת, המעלה הזאת של הצלת נפשות, יש לזה שיעור, יש לזה איזשהו שיעור קומה שאנחנו יכולים לבוא ולהגיד, תקשיבו, זה הערך של זה, זה מה שאנחנו מקבלים כשעוסקים כאן במחלקת אימא בהצלת נפשות, כשלוקחים בעצם טלפון כזה של אימא שנמצאת במצוקה, ולוקחים את זה למקום של להציל את החיים האלה, של לעשות הכל כדי להביא את החיים האלה לעולם. אתם בעצם נותנים את הזכר למחצית השקל, ובטלפון אחד אתם מקיימים עולם ומלואו. ב-073-222-1212 אתם מחייגים ומצילים חיים. הרבנית ענת, יש לזה שיעור קומה? יש פה משהו שאנחנו יכולים לאמוד? את יודעת, אני אענה לך בזה שאני אספר לקלינה היקרה והנהדרת, שאני זוכה להגיע להרבה חוגי בית, ובאחד מחוגי בית לפני כמה זמן זכיתי להגיע אל מישהי שמחלקת אימא הצילה את הבן שלה, שמעון, אני לא יודעת אם את זוכרת. ואני ראיתי את האישה הזאת, והיא אומרת לי, תקשיבי, איך שקלינה זו, איך שהיא תמכה בי, איך חשבתי לא להביא את הילד הזה לעולם, תראי אותו. בואי תראי אותו, ירתה לי אותו בחדר, תראי איזה אור, תראי איזה ילד. אני אמרתי, יש לי כבר 3 ילדים, ואני במציאות כל כך קשה כלכלית, ואין לי איך לשלם שכר דירה, ומה אני אעשה? וקלינה החזיקה לי את האמרה לי, כל מה שתצלחי לך, והנה לא חסר לי כלום, ואיך יכולתי לחשוב, לא להביא את הנשמה הזאת, תראי איזה ילד, תראי איזה חיוך, תראי את המתיקות שלו. מדהים. ואני אומרת, זה פשוט מדהים, זה לא רק לחיות את הילד, את מחיית את האמא, כי אישה לא עלינו שמחליטה. כל החיים שלה עם איסורי מסכון. זה כמו שאמרנו, אין אימא שהתחרתה על הנולד. זה הדורות שיצאו ממנו, זה הילדים שלו והנכדים שלו, זה באמת כאילו קיים עולם מלא, עולם מלא. כל נשמה זה עולם מלא. קלינה, אז באמת, איזה טלפונים את מקבלת? קשיים כלכליים? יש אימא שרוצה להפיל את התינוק שלה בגלל שקשה לה כלכלית, בגלל התנגדות של המשפחה. זה מגיע לרמות כאלה? לכל הרמות, הכי קשות. נכון, יש מקרים שהאישה נמצאת במצב קשה כלכלי, זה בדרך כלל. אבל קצת מים לצמא, הוא פוקח עיניים, וכמו שאומרים, שמחה מביאה עוד שמחה, אז המצווה שלה שהשאירה את הרעיון, דווקא שקשה לה כל כך, כגודל הקושי, כך סייעתא דשמיא שהיא זוכה לה. וזה לא משנה באיזו סיבה. עוד לא, שאני אומרת, עוד לא נמצא אימא שהתחרתה לנולד, אני אומרת את זה בפה מלא, באחריות מלאה, כי הקדוש ברוך הוא דווקא רואה את הקושי, שהאישה נמצאת, את כל הקשיים, ובעיקר זה כלכליים, שזה נפש, זה חונק את הבן אדם. היא אומרת, היום אלי, איך אני אסתדר קדימה? אז אני אומרת, מחר יהיה לך, איך תחזיר איתה אחורה? ויהיה. אני אומרת תמיד שיהיה, אני אף לא חוששת איך ומאיפה. אנחנו רואים את זה בחוש, בביטחון, בוודאות רואים את זה. זה דברי אלוקים חיים. לכן, אין כזה דבר, אמא שתבוא ותגיד לי, היום אין לי. קל עצמותה את אמרנה. בואי, כל כולנו פה. זה הידברות, זה לא... זה ארגון הידברות שלוקח אחריות, שתמיד נמצא פה בשביל לעזור, להושיע. בהרבה מהמקרים, הן רוצות את עצמם, שהן נעזרות בהתחלה, ואחר כך הן כבר כל כך שמחות, רוצות לעזור לאחרות. אבל ההתחלה היא מאוד קשה. תמיד צריך שימצא היכולת לעזור. ואת נמצאת שם לעזור, קלינה היקרה. אני מברכת אותך שתמשיכי לעשות חיל בהצלת נפשות בעם ישראל, שהשם ייתן לך את הכוח, את העזר, את הסיוע, להמשיך ולספר לנו סיפורי הצלה נפלאים, מרגשים ומחכימים ומחזקים. ותודה רבה רבה לך על הדברים, דברי אלוקים חיים, שבאת לספר לנו את זה. רגע לפני שנזכיר לכם את הטלפון, אנחנו רוצים לשוב כאן לפינת האיפור שלנו, לילדה המקסימה שמתאפרת, ולראות את מה יצא לנו כאן במסכה לכבוד הפורים. ואני רוצה להגיד לכם שיש לנו פה נצנצים במלוא הדרם, יש לנו אפקט של תלת מימד, כמו שהודיה הבטיחה באיפור שהיא עשתה, וילדה מקסימה וסבלנית שנתנה ככה לעשות את כל האומנות הזאת על הפנים המתוקות שלה, ואתם יכולים לקבל ככה השראה
מה אפשר לעשות בפורים, ממש מאיפור שיש לכל אימא בבית. אז באמת, אנחנו נמצאים כאן בתוכנית מיוחדת לכבוד פורים. אתם שמעתם את הדברים של הגברת קלינה. אתם רואים מה דרוש כאן בעצם כדי להציל חיים שלמים. מעל 9,000 תינוקות שמחלקת אימא בהידברות זכתה להציל, ועוד ממשיכה בפעילות שלה. אתם ראיתם את קלינה מגיעה אלינו ככה מטלפונים אונליין של אנשים שנמצאים במצוקה, במצבים של חיים שעומדים להיגדע. לכם יש את היכולת הזאת לעצור את זה, להציל עוד נפש מישראל. ב-073-222-1212 אתם מחייגים ומחיים עוד נשמה. כל המציל נפש אחת מישראל כאילו יציל עולם ומלואו. אנחנו נמצאים בימים האלה של פורים, שבעצם אנחנו זכינו לנס הזה של ונהפוכו. כל אחד ואחת מכם שמרימים את הטלפון ומחייגים 073-222-1212 יכולים לזכות ונהפוכו הפרטי שלכם. בנוסף לזה, אתם תוזכרו בציונם של מרדכי ואסתר באיראן, ביום פורים עצמו, לזכות לתפילה כזאת שבוודאי ביום שהוא כל כך מסוגל, ביום הפורים עצמו, ימשוך עליכם את כל הישועות שאתם צריכים, עליכם ועל כל בני ביתכם. 073-222-1212 זוכים ומצילים בזכר למחצית השקל שהולך למחלקת אימא. אתם בעצם זוכים גם לזכות בספר התורה שנכתב בימים אלו, בטלפון אחד, 073-222-1212. ואנחנו יוצאים לשמוע את השיר בן של מלך, בבקשה. מלך, אני בן של מלך, מתעורר ביום חוזר אל יום חדש, הלב אומר אני בן של מלך, של המלך מלכי המלכים. אני בן של מלך, גוף לרוח מחבר, יוצא לחופש, משתחרר אל תוך הרגע, אל הקיים, מגיע אל עצמי. ככה יעשה לאיש אשר המלך חפץ בעיקרו, ככה יעשה אשר המלך חפץ בעיקרו, ככה יעשה לאיש. אני בן של מלך, עיניים פקוחות בשביל לראות את הכחול והירוק שצייר המלך, כן המלך מלכי המלאכים. אבא שבשמיים, מחשבות אני חותר, מוכר בתור מילים כושר, מתוך הרגע לשיר אחד ששרנו לעולם. אל תסתכל החוצה כי הכל תלוי בך, והקדוש ברוך הוא מצפה להיות איתך. אתה אחד יחיד ומיוחד, חלק אלוקה, וכמו שאין עוד מלבדו, אז אין עוד מלבדך. וכמו שאין עוד מלבדו, אז אין עוד מלבד.
מלחמה על החיים שלי. תורמים עכשיו את מצוות זכר למחצית השקל למחלקת אמא, ובזכותכם נביא חיים חדשים לעולם. תעברו לאמא להציל אותי. חייגו עכשיו 073-222-1212. אז אנחנו חוזרים אליכם בתוכנית מיוחדת לפורים. ראינו את הסרטון המרגש והצובט כאחד של תינוקות, שתתארו לכם, אם מחלקת אמא לא הייתה מצילה אותם, איך אפשר תינוקות רכים שבאים לעולם, שמביאים חיים וחיות להוריהם ונחת ושמחה. ילדים זה השמחה שלנו, זה החיים שלנו, איך אנחנו יכולים לוותר על זה? באמת שיש נשים שנמצאות במצוקה, שנמצאות על פרשת דרכים, והרבה פעמים לא יודעות לאן לפנות. הדרך היום לאבד את החיים האלה, לצערנו הרב, היא כל כך קלה. אנחנו רוצים להציל את אותם נפשות, ויש לנו את מחלקת אמא, שעושה במסירות נפש כדי להציל את אותם ילדים שעלולים היו לא לבוא לעולם. עד היום מחלקת אמא הצילה כ-9,000 תינוקות שהיו מיועדים להפלה. ברגע שאתם לוקחים את הזכר למחצית השקל שלכם ותורמים אותו למחלקת אמא, אתם זוכים להציל עוד נפש מישראל, זוכים בעצם לקיים עולם ומלואו. אתם מחייגים ל-073-222-1212, וביום הפורים שליח מיוחד של הידברות יתפלל עליכם בציונם של מרדכי ואסתר באיראן ביום הפורים. כן, זה אותם מרדכי ואסתר שעל ידם נתגלגל כל נפש הפורים. אתם מוזמנים לחייג עכשיו, לקיים את המצווה הזאת בהידור, ולזכות לישועה הפרטית שלכם. זה ממש כופר נפש תחת נפש, כמו שכותב רבי חיים פלאג'י, שמי שמקיים זכר למחצית השקל בהידור, והכסף שלו הולך למקום של הצלת נפשות, גם אם חס ושלום נגזרה עליו גזרה, הגזרה הזאת מתבטלת היה כלא היה. הוא ובני ביתו זוכים לשמירה, להצלה. בשנה הזאת לא יהיה לו שום חיסרון כיס, ויזכה לברכה ולשפע עד בלי די. אתם גם תוזכרו בספר תורה שנכתב בימים אלו, בימים הקדושים של חודש אדר, החודש שבו מזלם של ישראל עולה. אתם מחייגים ל-073-222-1212, וזוכים לכל הברכות האלה ביום הפורים עצמו, לישועות שלכם, שבעזרת השם תזכו לבשר לנו אתם בעצמכם בשורות טובות לכם ולכל ביתכם. 073-222-1212. ואם שמתם לב, אצלנו השולחן פה השתנה ולבש ממש חגיגיות ואווירה עוד יותר פורימית, שהולכת ומתעצמת כאן באולפן שלנו מרגע לרגע. נמצאת איתנו ליאורה יצחקוב. נמצאת איתנו ליאורה יצחקוב, שהיא מעצבת ובעלת חנות חד פעמי זולקול באלעד, שזה גם כן קצת ונהפוך הוא שלחנות חד פעמי קוראים זולקול, אבל בסדר. אז שלום ליאורה. שלום וברכה. אני שמחה מאוד להיות כאן, ברוך השם, בסדר גמור. אנחנו שמחים לארח אותך כאן, ואת תתני לנו טיפים ועצות, איך אנחנו בעצם מעצבים שולחן. ועוד לפני כן, תספרי לנו, איך הגעת לתחום הזה של עיצוב שולחנות, של חד פעמי? האמת שהתחלנו בבית, במכירת חסד, בתוך חדר קטן, כשהיינו ילדים קטנים. וזה התחיל כמחסן, ופעם נתקע שכנה בשבת, תביא לי דפתניות, ופעם זה ופעם פה. ולאט לאט מהמחסן... אני השבת נתקעתי בלי מפות חד פעמיות. אז את מוזמנת באהבה, גם גרה באלעד, אז יאללה, חברות. בקיצור, מהמחסן הקטן הזה התחלנו להתפתח, ברוך השם, ופתחנו חנות קטנה, התחלנו בחד פעמי, התפתחנו למקולת, והתפתחנו, ואז פתחנו בסופו של יום חנות של חד פעמי גדולה. גם עיצובי אירועים, עיצובי שולחנות, במיוחד דברים לשבת, שכל שבת יש לנו קבוצה, אנחנו מעלים, כל לקוח שקונה, אני מבקש ממנו, בבקשה, תעלה, תן רעיונות, אנשים עפים על זה, אם זה חגים, כל מצב הם ממש נהנים לבוא, כי כל פעם אנחנו גם מחדשים קולקציה, אנחנו לא נשארים עם דברים ישנים, אנחנו משתדלים כל פעם לחדש דברים חדשים. יש לכם סגנונות, את אומרת, מחדשים קולקציה? אני אגיד לך מה, יש את האירועים הבנאליים הרגילים, חלילה, השכרה או
שמחות, אז זה דברים של שמחות. יש יותר קלאסי, יש יותר עכשיו באווירה של פורים, אז הדברים של פורים, הדברים המיוחדים. כן. יש דברים של שבת חתן, שבת חתן. אז אנשים, כאילו, כאן לפורים, זה הדברים כאן בחנות? זה של פורים, כן, זה דברים שמצגים אצלנו גם בחנות. זה דברים מיוחדים שהם, טוב, הם מגיעים כל תקופה והזמן שלה, עכשיו זה פורים, אז זה הדברים שיש לנו. גם כמובן העיצובי שולחן מותאמים כמובן לפורים. ו... תגידי, ואיך אנחנו יכולים בעצם לעצב שולחן של פורים, ככה שיהיה שמח, יפה, אבל גם בלי להשתגע, את יודעת, יש לזה אין סוף. אני נכנסת לחנות כזאת, זה כמו ילד בחנות ממתקים, אני רוצה הכל. ואת הבאת לנו כאן מגוון של דוגמאות, אז יש לך איזה טיפ איך אני אנחנו... יכולה לא להשתגע? כן, אז אני בדרך כלל מי שבא, אומר לי, נניח יש לי תקציב של X, יש אנשים שרוצים להתפרע, כן. אז אנחנו עושים שולחן מעוצב, כן. ואז אני מכינה לו הכל, מפה, מפית, צלחת, שולחן, צלחת, סכום, הכל בצורה מסודרת, מקבל את החבילה, משלם, למרות שאני חייבת לספר לכם, כן. שהמחירים של החד פעמים ירדו. אז אפשר להתחיל להתפרע הפורים הזה. אתם רואים איזה ונעשו פורים. אז אפשר להתחיל להתפרע, למרות ששנה שעברה באמת, באמת זה היה כך, השנה... כל עם ישראל, לא צריך לעשות כלים. ונהפוך הוא. כן, ממש... חבר'ה, אפשר לחזור לחד פעמי. ולא לעשות כלים. אז זהו, זה בא בדרך כלל באריזות מובנות, אבל יש אנשים שאוהבים את הצבעים שלהם, אז אני שואלת אותם, נניח, אם היא לא צריכה מפה, איזה מפה יש לך בבית? בוא נבנה על זה, אם את רוצה לחסוך את העלויות. מה יש לך כן שאת רוצה? את ממש מתאימה את עצמך לכוח, איזה שירות. כן, אנחנו מאוד משתדלים, כן, מאוד משתדלים. אוקיי, אז אנחנו הכנו לך כאן שולחן, כי ממש אני חייבת שתראי לנו דוגמאות, אני רוצה שנרד לתכלס, אז את יכולה להראות לנו? כן, בטח. בזמן שאת ניגשת, אני רוצה לשאול את הרבנית ציוויה ענת היקרה. כן, אהובה. עד איפה אנחנו מגיעים פה עם ההידור של המצווה? עד כמה אני צריכה פה באמת להדר? יש בזה רמות, יש בזה גבולות. כן. אני חושבת שבאמת זה עניין אישי, וזה עניין שכל אישה צריכה להקשיב לעולם הפנימי שלה. דיברנו על השמחה. אני חושבת שתמיד בחגים אנחנו צריכים לזכור בחגים ובשמחות, כן. שהדבר החשוב זה באמת לעשות דברים שמסמכים אותנו, לא בשביל מה יגידו, לא בשביל השכנה, לא בשביל לא יודעת מה... בואי, תסתכלי, תראי מה משמח אותך. איך את רוצה לראות את השחרות? אותי משמח יעלומים, אני לא יודעת מה איתה. אנחנו ניגשות לעמדה. יש לנו כאן גם כן עמדה שהיא מלאה בכל טוב. ליאורה, בבקשה. אז אנחנו מתחילים לפני פורים, קצת לפני פורים. מה שהטרנד שהולך היום זה הרבה, הרבה, הרבה המפות כתיפה. שמחסית גם זולות, אז שמים מפת כתיפה, לא משנה איזה צבע. אני הבאתי את זה עכשיו, עריכה של ערב שבת האחרון שעשיתי, אז זה השחור וזהב. אז יש את הפלייסמנטים האלה ששמים אותם, הם גם אפשר צ'יק צ'ק לנגב אותם עם הגבון, אין מזה שום בעיה. הם רב פעמים, כן. אבל זה, את מנגבת עם הגבון משתמשת. יש, אני משלבת עכשיו גם פורים וקצת ערב שבת, זה יכול להיות פלייסמנט גם לערב שבת וגם לפורים, okay. שעליו זה גם יכול להיות צלחת מרכזית, אז זה בא צלחת ועליה עוד צלחת, כמובן בדרך כלל הצבעים צריכים להיות ניגודיים, אם המפה היא שחורה, אז הצלחת הקטנה היא שחורה, כדי, כי היא יוצאת בסעודה וזאת היא נשארת עם זהב, אז השילוב צריך להיות זהב אני רואה שאת בונה פה לסעודה עם כמה מנות, זה צלחת כן. קטנה, צלחת גדולה. כן, צלחת קטנה, צלחת גדולה, זה בדרך כלל, יש כאלה ש... לא רוצים לשים את הפלייסמנט, אז הם שמים רק את הפלייסמנט הזה, בלי okay. המגש המרכזי, את הצלחת, כמובן את זה כאן, יש לנו חבקים, שהחבקים וואו, האלה... דיברנו על יהלומים. דיברת על יהלומים, בבקשה נשמה. אז זה יהלומים שאת זה. עכשיו, את יכולה לעשות מזה כל מיני עיצובים על, על המפית עצמה, וסדר אותה בצורה יפה. יש כאן עוד שהוא... הבאתי עוד אלמנט, לפני פורים קצת, של צבע שהיום מאוד מאוד הולך, זה המנטה. הצבע המנטה ביחד עם זהב, זה נקרא underplace. זה יותר קשיח. הוא יכול להיות גם לתחתית של צלחת, והוא יכול גם להיות באמצע שולחן, כאילו מנה עיקרית או הגשה או משהו עליו. יפה. זה מהמם. זה מה שהיום הולך. הצבע הזה במיוחד עכשיו רץ לפורים. עכשיו, מה שדיברתי מקודם לגבי המארז של כל הכלים לפורים, זה בא, אתם רואים, זה בא מפה מיוחד, כאילו מפה היא על בד, היא כאילו נוגדת מים, גם אם נשפח, זה לא מתחת לשולחן. מעולה. צלחת מיוחדת איתה ביחד, בהתאמה כמובן. הכל תואם. הכוס שלה, מה שהמגזר החרדי היום אוהב לעשות, והרבה יותר קל ויותר זול בבית, לאפות. אז יצא השנה שהוא מארז נייר, שאופים פה,
ואז את סוגרת את זה ככה, עשה משלוח מנות, וסיימת את הסיפור. יפה. וזה יחסית גם זול. Okay. יש את כל העטיפות של פורים, של השוקולדים. וואו. Wow. יש ים, ים, ים סוגים של עטיפות. כמובן, אנחנו משתמשים גם בכרטיסי ברכה, סרטים מיוחדים. את מוכרת גם את השוקולדים? אנחנו גם? כל מה שמוצג פה, אנחנו מוכרים. זאת אומרת, אני רוצה לבוא ולעטוף שוקולד עם עטיפה. את יכולה ככה, את יכולה לקבל את העטיפה לבד, את יכולה לקבל את השוקולד לבד, איך שאת רוצה, את מקבלת. יש את המטבעות שוקולד שמותאמות לשמחת פורים. יפה. את יכולה לקבל את זה עם השוקולד, גם כן, גם עם השוקולד, גם עם המטבקות בנפרד. אפשר הכל. אוקיי, ותגידי, המפה הזאת שאנחנו רואים כאן, זאת היא גם מפת תקיפה. את יודעת, בהקשר של פורים ויין, והיין כדת אין אונס, אין שום בעיה, 30 מעלות כביסה, תולה את זה בלי לצלוד לו לגייץ, ישר, אמרת לי מקודם שיש עליה ריח טוב. כן, אני רוצה להגיד לכם, אני לא יכולה להעביר לכם את הריח של המרקח שיש פה. השתמשתי בה בשבת, עם כמעט 20 שהיו אצלנו שבת, השתמשתי בזה, היא הייתה מטונפת. שמתי אותה בכביסה אתמול 30 מעלות, אחותי יצא חדש. גם אני שמתי את המפות כתיפה האלה ב-30 מעלות. ברכה. אז באמת, תודה רבה לך, ליאורה. בשמחה. ככה, החכמת אותנו ונתת לנו הרבה השראה ורעיונות מקסימים. בשמחה רבה. ואנחנו מודיעים לך שיהיה לך פורים שמח. אמן, תודה רבה לכם, וישר כוח על כל העשייה. באהבה גדולה. אז הנה, יש לך פה... זול כל אלעד. יאללה. כוחה. אז באמת, בתוכנית המשמחת הזאת, אנחנו לוקחים על עצמנו את מחלקת אימא, מחלקה שבעצם מצילה נפשות בישראל, מחלקה שבעצם תומכת, עוזרת ומסייעת לאימהות, אימהות שבדרך, שנמצאות על פרשת דרכים, שעלולות חלילה לעשות את הטעות הגדולה בחייהן, ולאבד את החיים שהם קיבלו במתנה. חיים של עוברים, שאין להם קול ואין להם את היכולת לבוא ולהגיד, אמא, אני רוצה לחיות, תצילי אותי. הרי אין אמא שהתחרטה על הנולד. אתם מחייגים ל-073-222-1212, תורמים את הזכר למחצית השקל שלכם, וזוכים לקיים את המצווה הזאת בהידור רב. אתם זוכים גם לכך שהתפללו עליכם, שליח מטעם הידברות יגיע לציונם של מרדכי ואסתר באיראן ביום פורים עצמו ויתפלל עליכם לכל הישועות, ומי לא צריך ישועה כזו או אחרת, לו ולבני ביתו. כשאתם מחייגים ל-073-222-1212, אתם תזכרו גם בספר תורה שנכתב בימים אלו, ותזכו לכל הישועות, תזכו ונהפוכו הפרטי שלכם. 073-222-1212. אני רוצה להודות לרבנית ציוויה ענת הירש היקרה, ממחלקת חוגי בית של הידברות, שתמשיכי להפיץ את האור ואת השמחה בפורים הזה ובכל השנה כולה. אני רוצה להודות לכל האורחות שהיו איתנו כאן והחכימו אותנו, וכמובן לכם הצופים היקרים שבבית, שיהיה לכולם שמחת פורים שתימשך מראש חודש הזה הלאה והלאה, ושהשמחה של פורים תימשך לכל השנה כולה. תודה רבה לכם, ויהיו שלום.